טוב, אז ערב טוב לכולם. אנחנו בעזרת השם מחדשים פה איזושהי מסורת שהתחלנו אותה בישיבה לפני מספר שנים, והאמת שזו מסורת עתיקה. ליל הסדר ופסח זה חג שנופל בין הכיסאות. למה הוא נופל בין הכיסאות? זה חג שנופל בין הזמנים, ובין הזמנים כידוע בעולם הישיבות נמצאים בחופש, ואז הרבה פעמים נוצר מצב שהחג, הייתי אומר, החשוב ביותר בשנה, הלילה החשוב ביותר בשנה, ליל הסדר, אף פעם בעצם לא יוצא לנו בישיבה ללמוד ולעבור על הדברים בצורה מסודרת עם הדגמות וכו', איך עושים את ליל הסדר. היו מקומות, למשל בישיבת וולוז'ין, שתלמידים היו יוצאים פעם בשנה הביתה, רק בחופשת פסח, זו הייתה החופשה השנתית שלהם. וקרתי בכמה מקומות שהיו תלמידים שהיו נשארים לפחות איזה פעם אחת בשנים שהם למדו בישיבה, היו נשארים בפסח בישיבה, היו תמיד שנה שלמה מבטרים על החופשה השנתית, אולי משלים אותה אחר כך, בשביל לעשות ליל סדר פעם אחת על שולחנו של הנציב, כן, רבי נפתלי צבי יהודה ברלין, ראש ישיבת וולוז'ין, כדי פעם אחת בחיים לראות איך באמת עושים את ליל הסדר. אז אנחנו מנסים לעשות משהו דומה, ואנחנו אמנם מספר ימים לפני פסח, ונעשה פה ליל סדר דני, פשוט ליל סדר דני, מההתחלה ועד הסוף, קדש, שוחט, כפת אחת, עם הדגמות ככל שניתן. הראינו פה את כל האינסטרומנטים, של מצה, יש לנו בעיה, כי 30 יום קודם הפסח הוא לא טעמים את המצה, אז נדגים בעל פה. אני והרב חיים ססי פה, גם את הצדדים ההלכתיים, גם את הצדדים האמוניים, ונעבור על הדברים. קדש, שוחט, כולל ההגדה, אותם לא את הכל, גם לא נוכל בדיוק את כל השירים ואת כל זה, בכל זאת, אבל זה בהחלט משהו שיכול להימשך מעט זמן. אני ממליץ מי שיוצא אחרי זה לשמוע את ההקלטה, או מי שיצפה בסרטון, שפשוט ישים על מיעוט כפולה, בסדר? ואז יוכל יחסית מהר לעבור על הדברים. ואנחנו נפתח קודם כל בהבנה מה זה ליל הסדר. ליל הסדר, כאמור, זה הלילה הקדוש ביותר בשנה. ולא במקרה, אנחנו 30 יום קודם החג, דורשים בהלכות החג, בעם ישראל יש המון המון הכנה לקראת ליל הסדר. גם ברמה כמובן של המצות והאוכל, אבל גם כל הניקיונות של הבית, ולפעמים רוב ניקיונות ועיסוק טכני בהכנה לקראת ליל הסדר, אנחנו קצת מזניחים את ההכנה הרוחנית. וחבל, כי הלילה הזה הוא לילה שבהם נפתחים שערי השמיים ואשא אתכם על כנפי נשרים. יש בלילה הזה אפשרות להגיע למדרגות עליונות של קדושה, זה מה שנסביר פה ככל שנתקדם פה, שכל השנה כולה בן אדם אולי ואולי אולי מצליח להגיע אחרי שנים רבות, ופה אפשר בזמן קצר יחסית, בלילה אחד, כל יהודי כל יהודייה יכולים לסדר את החיים שלהם. לא במקרה ליל הסדר נקרא כך ליל הסדר, כי זה הלילה המסודר ביותר בשנה. בספר שמות, כאשר מדובר על שולחן לחם הפנים, כן, במשכן, כתוב, אומר הפסוק, וערכת את ערכו. מתרגם אונקלוס במקום, מה זה וערכת את ערכו? ותסדר ית סדרי. שימו לב, יש קשר בין המילה ערך וערכת את ערכו לבין המילה סדר. ערך וסדר, ערכיות וסדר באים ביחד. כאשר אתה לא מסודר, כאשר החיים שלך מבולגנים, כאשר לא אכפת לך איך בדיוק נראה החדר שלך, כאשר לא אכפת לך בדיוק איך נראה מסלול החיים שלך, ובעצם סוג של ביטוי לזה שאין לך ערך, אין לך משמעות איך הדברים צריכים לראות. אין לי שום משמעות אם הכיסא עומד פה או אחרת, אז אין סדר. כאשר אתה מסדר דברים, אתה בעצם בא לומר שיש לי משמעות, ומאוד מאוד חשוב לי שהכיסא יעמוד דווקא כאן ולא במקום אחר. ככל שדבר הוא ערכי יותר ומשמעותי יותר ופנימי יותר, הוא מסודר יותר. ובהתאם לזה, את הלילה הזה, שהוא הלילה שבו נולד עם ישראל,
זה הלילה המסודר ביותר בלוח השנה היהודי. הראשונים חכמי ישראל קבעו 15 סימנים: קדש, אוחץ, קרפס, יחץ, מגיד, רחצה, מוציא, מצא, ברור, קורך, שולחן, עורך, צפון, ברך, עלה, נרצה. 15 סימנים, אומרים המקובלים, כנגד 15 המדרגות שהיו בבית המקדש, שהיו מחברות בין עזרת הגברים לבין קודש הקודשים לבין הקודש פנימה, שבהם על ה-15 מעלות הללו היו עומדים הלוויים ומשוררים את 15 פרקי תהילים, שיר המעלות. זאת אומרת, יש כאן איזושהי עלייה שלאט לאט אדם מקדש, לרחץ, לקרפס יחד, הוא הולך ומתעלה. בסדר? ומה שאנחנו ננסה לעשות, כאמור, בזמן יחסית קצר, זה להסביר איך לכל מנהג, לכל אכילה, לכל מילה שנאמרת באגדה, יש משמעות לנפש פנימה. איך אדם בליל הסדר יכול לסדר את החיים שלו, ואיך הדבר בעזרת השם ילווה אותו כל השנה כולה, לשנה הבאה בירושלים הבנויה. זו המטרה שלנו בליל הסדר. אז כאמור, אנחנו נתחיל דבר ראשון, מקדש. רב ססי, זה בבקשה הרע. ליל הסדר ניגע בנקודה אחת, הוא מורכב ב-64 מצוות, הגרם מנה אותם, אני לא אקח כדי 64, אבל בפשט יש פה המון המון מצוות. מי שרוצה באמת ללמוד ללכות ליל הסדר, זה 30 יום קודם הפסח ולא עכשיו. אני אזכיר נקודות חשובות בהלכה, עם ההלכה הפסוקה שלהם, כדי שנוכל להתקדם. קודם כל הקערה, לפני שמתחילים את הכיבוש צריך להכין את השולחן ואת הקערה מראש. אם נכין מראש, בעצם נבוא הביתה לאחר התפילה ונראה שהכל מוכן, ויש עניין להדר דווקא בשונה משבת, הדברים היותר טובים את הכלים היותר נעים לליל הסדר. יש לך בגדים יפים, את הבגדים היותר טובים גם טוב. יש לך בגדי שבת ויש לך איזה חולצה שהיא חשובה יותר, שמור אותה לליל הסדר. את הכלים היותר נעים נשמור לליל הסדר. עכשיו, הגמרא לא מזכירה את דין הקערה בכלל. צריך להביא לפני ולראות הגמרא, מצא חזרת חרוסת, זה מה שצריך להיות על השולחן לפניו. נכון שיש את הקערה, ובה אנחנו פוסקים שצריך לשים את הדברים שיהיו זמינים, ונחלקו הפשט והסוד. הפשט, לא כל המצוות, לא חידשנו שום הלכה. מה שקרוב, קרוב אליך. מתחילים בקדש, אוחץ, קרפס, אז את יין יהיה קודם, אחרי זה יהיה הקרפס, אחרי זה יהיה הממון או הממון שטובים בהם. לפי סדר האכילה, כך סדר הקערה. יש מקובלים שפוסקים לעשות לפי 10 הספירות, שהמצות זה חוכמה בינה ודעת, ומילה הסדר הוא טיפה שונה. כל אחד כפי מנבוא, ונגיד המשפט הזה המון המון היום, כל אחד כפי מנבוא, איך שאבא שלו מסדר, ייקח את האגדה, בתוכה יש סיור, או כמה דוגמאות של סיורים של האגדה, וישים את זה בקערה. הקערה לא צריכה להיות לכל אחד, יש כאלה שמנבו, אבל עיקר אדיר שתהיה צלחת אחת, קערה אחת, במרכז השולחן, או סמוך למי שמעביר את האגדה, ומשם לוקחים את בעצם את כל הדברים, כל אחד לפי הכמות שהוא נצרח. כמובן שאת המצות, כאשר הוא עובר למצה, הן צריכות להיות סמוכות לפניו, וכדאי שמכל אחד יהיו שלושה מצות שהן לידו. אז זה הסדר של האגדה, של הקערה. לגבי הקידוש, אתה רוצה, זה ארוך. אז אני אומר לכם, קידוש, קידוש נורא פשוט. אנחנו עושים 4 כוסות של יין. הקידוש של פסח שונה משאר הקידושים, שבהם אתה יוצא ידי חובה, כאשר מישהו מקדש, אתה עונה אמן, מקשיב, ויוצא ידי חובה. חלק מהסימנים של הסדר זה קדש. חובה על כל אחד ואחד לקדש. איך הוא מקדש? הוא מקשיב למי שמעביר את הקידוש, מתכוון לתת ידי חובה ומחזיק ביד כוס קידוש מלאה, בעצם זו הכוס הראשונה. אם יש מישהו מבוגר מבעל, וזה מצוין, שיש איזה סבא שהוא מעביר את הקידוש, הוא מעביר לרפנות, ולפעמים הראשון שלו,
גדולי המילים ושילה בהירה, יאמר בלחש לעצמו את הכיבוש ויברך בפני עצמו, וגם בזה הוא לא יוצא ידי חובת הסבא, שהוא לא מחשיב את המילים, הוא מחשיב למילים, אבל הוא יוצא ידי חובה הברכה שהוא בירך לעצמו. איזה יין אנחנו עושים בקדש? ותדע לי בהמשך, הרב חגן? לוקחים יין אדום. יש לזה כמה סיבות, אפשר גם לבן משל, אבל אדום זה העיקר, זה המוגדר אדום ולא מבושל, ולפי ירושל מגיר תפר להקפיד שיהיה אדום ולא מבושל, אבל צריך לדעת, הם הולכים לשתות 4 כוסות של יין. מי שלא רגיל יכול להגיע לכוס השנייה, ומיד אחרי שהוא אוכל את הסעודה, הוא לא יוכל להמשיך את ליל הסדר. יצא שכרנו והפסדנו. אגב, לא מוסיפים על הכוסות. כל מי שמתכוון לעשות פורים בליל הסדר, לא מוסיפים על הכוסות. שותים 4 כוסות, אם בא לך באמצע ארוחה המון או איזה כוס יין משובחת, חכה למחר בבוקר ולא בליל הסדר עצמו, אנחנו צריכים אותך מפוקס. אפשר להשאיל לעשות השנייה השלישית? אנחנו לא מוסיפים כוסות. אני בכוונה אומר, יש כאלה שעושים בשולחן ערוך, שתו יין בתוך הסעודה עצמה, אבל זה לא כוס. בכוונה אומר, אנחנו לא מוסיפים על הכוסות, כי לפעמים מישהו מורה נהנה מהיין ומתחיל לשתות עוד כוס ועוד כוס, יעשה שכרנו בהפסדנו, ולא פורים. יש מצווה, יש דין בכל כוס בפני עצמם. אתה נבין, לא? אז חגי, אני מבקש כנבין. ידעתי, לא אמרתי את המילה, אבל מיץ הנבין לא דומים שנוצאים בו ידי חובה בכלל. לחלילה, יוצאים בו ידי חובה, מיץ הנבין, יש שהיו ספרים מבוגרים שהיו מבוגרות שהיו נהגות להכין מיץ מצימוקים כדי להקל על הלימודים, אבל מיץ הנבין בו חיסרון, כי יש שאומרים שצריך דווקא יין שהוא משקר. אין בסעודה חגיגית, אנחנו בעצם רוצים בן חורין, מלך יושב עכשיו באיזשהו, לא מביא, לא ראיתי בשום הסכם של הזמן שלוש. ילדים יכולים לצמורים, ודאי שיכולים, אבל יש גם פתרון טוב, הרב חגי, שקוראים לזה יום מוסקט. הרבה חושבים שזמן הוא 5% אלכוהול, הוא יין לכל הכלים של היין, והוא פחות משקר כי הוא לא חזק, והוא 100% יין, חושבים שפשוט הצליחו, יש גם גז, זה בכלל כמו סוג של מיץ כזה, אבל זה נקרא יין, יין משובח אולי יותר מהתירוש. זה היין, וצריך, טוב זה ארוך בזה, אבל זה לא עושה... אז נגיע, כשנגיע להסבה, אני מדבר איך שותים את היין בהסבה, נגיד לגן. אז צריך שיהיה רוב, כמות הקשתייה של היין היא... לא כוס מלאה, צריך שיהיה כוס מלאה, כי ככה אנחנו עושים במקום מכובד, ממלאים את הכוס, את רובה, את רובה של יום אצבע אחת אחרונה, זהו. ככה נראית כוס, לא משנה מה גודל הכוס שלך. בין אם יש לך כוס של חצי ליטר, בין אם יש לך כוס של 100 מיליליטר, אתה ממלא אותה ורוב כוס, הכוס מלאה. השיעור של השתייה הוא שליש כוס חד פעמית. זה 86 מיליליטר, זה לא רבה בכלל, זה משהו... כזה, כל אחד ימדוד, אם הוא רוצה, עדיף שיחים כוסות קטנים של דומה הכמות, אבל צריך לדעת, לא משנה איזה כוס בחרת, היא צריכה להיות מלאה. ולכן, מי שרוצה להיות מוזן במשך הסעודה, או שהוא לא רוצה לשתות הרבה מצלבים, ידע שהוא ממלא בכוס יותר קטנה, כדי שיוכל לשתות רוב כוס. דבר שני, אנחנו צריכים רוב כוס. כשאני שותה את הכוס, לא משנה מגודל הכוס שלי, צריך לשתות רוב כוס. אני מדבר לכתחילה, מי שקשה לו, יש לו המון המון פתרונות, מי שהיה מזיקו, מי ש... ומשהו חשוב, שזה כן מתקשר למה שהרב חזר משאומר לכם, קטן, ממוכו לפניו. קטן, לא חייבים להכריח אותו לשתות יין. נותנים לו יין בין חינוך, אם הוא לא אוהב יין, אתה ממוכו לפניו. זה כן גדול בחינוך, לפעמים, כמו לכם לפעמים, שחיק. זה אם הוא קטן, חובת החינוך שלנו, נביא את היין ולא נגיד לו שתי. למה? ככה הווייס מעבל אומר, יש לפעמים אקסידנות הלכתית. האב מגיע לו לסדר, הוא בסטס שיין. לא ככה, שיעור כזה, ואז כל הסדר הופך להיות סוג של סטס, שכל הסדר זה לא של חירות, לא של אווירה, שהוא די בלי מה מותר, יש המון המון. אז הוא גזירה, בואו נכתחיל על ידי עבד, בואו מאוד רחב. נאמר, איך שותים את זה בהסבה? הסבה היא מאוד פשוטה. צריך להסב, איזה צד?
למה שמאל? כולם יהיו חופשים, שלא יחידים לקבל הנשק, בני מלאכים. היום אנחנו לא נרגיל מעשב, מעשבה פשוטה, שאף אחד מאיתנו לא אוכל, לא על שולחן. חשוב לבת, יש דעה כזאת בראשונים, שכיוון שאנחנו בכלל פותח בדעה הזו, כיוון שאנחנו לא אוכלים על שולחן ועל כיסאות, ואין דרכנו לעשב, לא חייבים להוסיף. למה אולף כמונה לכל מי ששכח ועשה את זה עקום? אבל לכתחילה, למי שרוצה לעשות, אנחנו עושים למי שעברו מחמש מעלות, אפשר להישען על חבון, אפשר, לא עבור, יש לי עדיף, ומצוין מי שיש לו כיסא ימנית, אני מבין לך לראה בראש ולשאר אין, וכאן בזיק נוחה, ועד לעשות. מי שאין לו את זה, פשוט לוקח את הכיסא, ואין לו צועטיבה, ונמרח. 45 מעלות, זה הרקע תחילה של ההסבה, אם לא לכתות ככה, אם בזה עדיף חשוב מאוד, לפעמים היה משפח. ולכן יש שיטה שקודם כל להתחיל לשתות, שאתה לקוס, ואז להמשיך את הלקוס כשאתה מסיים. ככה מסיימים, כיסא הצד זה לא מסובך, פשוט הצידה מסיימים, ואם שכחת לעשות, עוד פעם תשתה בלי ברכה ותסיים. כל מי שמתמך עם ההסבה פשוט ימצא פתרון. יישך כיסא אחד, כיסא קטר, יישים מולדו, יישך כיסא של מישהו אחר, יישאר החבר של העיקר, זה לעשות. אנחנו נעצור פה עכשיו, וניתן לאחר, כי אם נמשיך, אנחנו 30 יום צריכים לנו. 30 יום. 30 יום. אנחנו כמובן גם בשעה הכוסות ניתן את הדגשים. אז כאמור, קדש, שימו לב, קדש זה הפתיחה של ליל הסדר, שבו למעשה אנחנו מכריזים מה המטרה שלנו בליל הסדר. המטרה היא להתקדש. בסדר, זה הרעיון. למה? מה אנחנו עושים בליל הסדר? שאומרים פה את כל הרעיון הפנימי. מה שאנחנו מציינים בליל הסדר זה לא רק איזה מאורע היסטורי שלפני 4,000 שנה איזה קבוצת עבדים יצאה ממקום גיאוגרפי שנקרא מצרים. אלא, כמו שאנחנו נגיד בהמשך ההגדה, בכל דור ודור חייב אדם לראות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים. הרעיון של חג פסח ובעיקר ליל הסדר, הלילה שבו הייתה היציאה, זה איך אדם יוצא מהמיצרים שלו. בכל דור ודור יש את המיצרים, בכל דור ודור יש את השעבודים, לפעמים זה שעבודים חיצוניים, לפעמים אדם משעבד את עצמו לכל מיני יצרים, התמכרויות. אתם יודעים, ליל הסדר זה הזמן שבו אנחנו מתקדשים, אנחנו מכריזים בתחילת הלילה, אנחנו רוצים להתקדש, אנחנו רוצים לצאת ממצרים. ואיך עושים את זה? על יין. יין, שהרסרסי הסביר, זה המזל שהוא מוציא את הפנימיות של האדם. נכנס יין יצא סוג, לוקחים את הענבים שזה מעטפת חיצונית, מרסקים אותה, מוציאים מזל, ואנחנו עושים את זה בליל הסדר על ידי 4 כוסות. כוס ראשונה שזה גם הכוס של הקידוש, והוצאתי אתכם מתחת סבלות מצרים. מה קורה בלילה הזה? יש לכולנו סבלות מצרים, אתם מבינים? לכל עם היהודי לאורך הדורות וגם לכל אחד ולכל אחת מאיתנו יש סבל. אנחנו נמצאים תחת מסע החיים, תחת הבעיות, תחת הקשיים. אנחנו דבר ראשון יוצאים, אחרי זה נראה מה זה, והצלתי אתכם מעבודתם, וגאלתי אתכם, ולקחתי אתכם. יש לנו גם את הכוס של מה שאנחנו מכנים כוס חמישית, כוס של אליהו הנביא, נגיע לזה, אבל זה כאמור ההתחלה. מברכים את הנוסח בסידורים, בהגדות של קידוש של ליל יום טוב של פסח, בשבתות מוסיפים, שזה נופל בשבת, מוסיפים גם את התוספות, יש מסוג ברכת שהחיינו, ושותים כאמור בהסבה לצד שמאל. הרעיון הוא בני מלאכים, שוב אם נעמיק בתפיסה, בלילה הזה, אתם מבינים, אנחנו מסוגלים לשעבד כמו שמלך, אם הוא שולט על ממלכתו. מלך, כל מה שנמצא אצלו בממלכה, הוא רואה מה קורה שם ולא נותן עכשיו לדברים להתפרק. זה הרעיון בליל הסדר. ליל הסדר אנחנו בני חורים כמו מלכים, היוצרים שלנו שכל השנה כולה משעבדים אותנו. אנחנו בלילה הזה, תוך כדי שתיית הכוסה, תוך כדי האכילה של המצה, אנחנו יוצאים לחירות ומכניסים את החיים שלנו כאמור לסדר, לשליטה ולאמונה. זה דבר ראשון, קדש. עכשיו השלב השני בליל הסדר, הוא מוחץ. רב סרסי,
קוראים לו חסדים מלחתיים? בקדיש שהחיינו, חיינו, לא לפתור בעצם את כל שעה המצוות, אני מבטיח לך, גם נשים שפעים סלבות שחלקם לא מלחות שהחיינו, בלחת תמידות אדם מלחות שהחיינו, בקדיש עצמו, אני חיינו בלחץ. לחץ, אין תלת ידם, אין תלת ידם מה? הבעיה בלי הסדר, שכל כך הרבה הכינו אתכם לפני הסדר, שאתם לא שואלים שאלות. הרעיון של המדלת ידיים לדבר שתמלא למשקה, חוץ מזה שתמלא למשקה, למרות שלא כולם נוהגים להם לתבר דבר של תמלא למשקה, כאלה לא קודשים, אבל לא לעורר את הילדים שישאלו. אבל כאלה שהם יודעים, ילדים בגן, אתה רואה שאתה נוסק שזה לא זמין, אף אחד לא שואל. ברור להם, הם שואלים למה לא עשית מטילת ידיים, שואל הקדש, שהאחת. אנחנו מכירים אדם מטילה רגילה, אולי גם בכל הפרטים, מכירים דבר כמו יתידה למוציא, ואוכלים את הקרפס. למה? יש לו כלל שאומר שכל דבר שתיבלו למשקה כדי להכשיר דבר לקבל תרומה, יש לו אחד משבעת המשקים שבהם תובלים אותו, ויש לו רטוב בכמות שתופח על מה את לא תפלח, איך אני חייב לפלט לדעת לכם? כשאתה תובל את הקרפס מותר וצריך שהאצבעות יגעו, כי אם תהיה איסטניס כזה ברוחץ, כי הרחץ הוא נובע מהקרפס, כי אם תהיה בעצם עדין כזה ותוכל את הקרפס בלי שהוא רטום, לא צריך לטילה, סתם נטל את הידיים. בכל מקרה, לא לטילה מיקרו, אבל בלי עצב הלכתי זה לעבור את המדים שאיש הלטילה הגילה, אם לא מטלה הם חוזרים, לא מברכים. כן, אז רק נוסיף באמת את הפן האמוני ברעיון של מרוחץ. הצד ההלכתי, אמרנו כאמור מאכל שטיבולו במשקה. הצד האמוני הוא תדענים שכל ליל הסדר, ואנחנו נראה בו גם בכל שאר הסימנים, הוא בנוי במבנה של שאיפה וירידה אל המציאות. אז המטרה שלנו להתקדש, המטרה שלנו לצאת ממצרים, לצאת מהמיצרים, ואנחנו עושים את זה יחסית בזמן קצר, בזמן דחוס, בחיפזון, אבל גם בתוך הלילה הזה יש לנו מה שנקרא הדרגתיות. קדש, הכרז, אנחנו רוצים להתקדש. רוחץ, מה אנחנו אומרים? הידיים שלנו זה כלי העשייה. הנה, הדרך שבה אנחנו פועלים בעולם הזה זה על ידי הידיים. יש חשש שאדם מרוב רצון להתקדש, מרוב רצון עכשיו להגיע למדרגות גבוהות, אז הוא ידלג על שלבים. הוא יחשוב שהאמצעים מקדשים את המטרה. לכן אנחנו נוטלים ידיים, היום שנטילת ידיים כל השנה, וגם בליל הסדר, לוקחים מים בכמות רביעית, שזה מיני מעיין, כן, משהו ששייך לעולם התארה, לעולם המקורי, עוד לפני שבני האדם נגעו בו, אנחנו מתארים את הידיים שלנו, ולמעשה מכינים את האמצעים שיביאו אותנו בעזרת השם להמשך הלילה הזה למטרה. קדש ורוחץ. בסדר? איפה אנחנו נמצאים? ועכשיו, קרפס. אבל הקרפס, יש כאן אמונים שיכולים לשמש כקרפס, אנחנו מרגיעים בקרפס הזה. אגב, יש עוד שמעורים לקחת פנטוזיליה, רגע, אנחנו שמעורים, יש בעולם, הם עושים קרפס גם בתפוחי הבנה, אבל כן, יש פנטוזיליה שאוכלים בעיקרון זה לברך ברכה, נפקנים למי שנעב עכשיו, יכול לאכול, זה יכול, זה בעצם ארוחה שהוא יכול לאכול, זה מי שיוצא בעמדים הלכתי, אני מותר לאכול לפני הגדה, מי שקשה לו, והקרפס עצמו, הנה בדוגמה קלאסית, למה הקרפס צריך לשטוף אותו לפני החג? הקרפס הוא אחד מירקות הערים הנגועים, הוא לא יודעים כמו הפוטוזיליה, אבל הוא נגוע. בכוונה משאירים עליו חולות, לא מלכים אותו בבית האריזה, כדי שישטפו אותו, כי יש דברים שלא יודעים, חשוב מאוד לקחת ירקות שאין חסלת, מאות עולמים, מי שלא יראה כיבוש לשטוף על הלב, אבל גם בחסלת צריך לשטוף את המטרה של בזכון, לא יודעים איך הוא יכול לזה. אבל צריך לספוס אותם, להקפיד שהם יהיו מכירים, ומילא תוברים אותם בקרפס. כמה אוכלים? אוכלים פחות מכזית, כדי לא להסתבך בדין של ברכה האחרונה. כן, אז לגבי הקרפס, כאמור, אנחנו לוקחים ירק, נבחים, ברוך אתה שמח העולם, בורא פרי האדמה, אוכלים פחות מכזית, הרב ססי הזכיר, אני מוסיף פה גם מזרה גסטרונומית, יש נטייה ליל הסדר, נכון, מגיעים רעבים, ובצדק, לאכול מצה בתיאבון, כל הלילה, כל היום עבדנו וזה, ואז לפעמים אנשים מתלהבים פה מהקרפס ומתחילים פה לפתוח מה שנקרא שולחן. אז לשים לב, המטרה היא לגרות את התיאבון, וכאן
מסביר הצד הרעיוני שבין מאחורי הכרפס. מה המטרה שלנו בליל הסדר? אמרנו להתקדש. מה הדרך בעם ישראל להתקדש? סביב מה כל ליל הסדר מסוב? סביב למה הפעולה שהכי הרבה עושים? אוכל. דבר משונה, נכון? ליל הסדר, היינו מצפים, הלילה יוצאים ממצרים, יוצאים משעבודים, זה חסור כמו יום כיפור, לילה שלם, או תיקון ליל שבועות, נכון? יושבים, לומדים תורה. שימו לב, הלילה הקדוש ביותר בשנה, אוכלים. הכל זה סביב האוכל. למה? הרחב פיך ועמלאו. כלומר, המטרה של עם ישראל להתקדש. מה זה להתקדש בעם ישראל? להתקדש זה לא להיות מזירים. זה לא להתנתק מהעולם הזה. מה שאנחנו עושים בלילה הזה, אנחנו לומדים איך יוצאים מהמצרים, כלומר איך יוצאים מהצדדים האפלים והאגסים של החומר, ובשפה קבלית מעלים ניצוצות. איך עם ישראל יורד לעומק מצרים ויוצא משם ברכוש גדול וכסף וזהב, על אותו משקל איך לוקחים את האוכל, את הצדדים הנמוכים ביותר ומרימים אותם. אנחנו נראה שלקראת סוף ליל הסדר אנחנו נגיע אל הצפון, שזה בכלל לאכול על הסוף והפיקומן, נגיע לזה. אבל עכשיו המטרה זה לפתוח את התאבון. זה סוג של בופה, הכרפס. חזל דורשים שהמילה כרפס זה פרח סמך, 60 ריבו, כן, סמך 60 ריבו, עבדו בפרח. עם ישראל במצרים עבד בפרח. מה הכוונה בפרח? לא רק במשמעות הטכנית של העבודה, אלא עם ישראל במצרים היה צריך לגעת בכל הצדדים הכי גסים של הפרח, של החיים החומריים, שלקחו אותם עד לא עלינו ממתי שערי טומאה, אומרים חזה. ואנחנו לוקחים ומתארים, הופכים את הממתי שערי טומאה הללו, את הפרח הזה, הופכים את זה לקודש. אז מה אנחנו עושים? לוקחים את הכרפס, מטבלים במשקה, שזה מה שנקרא יספק בגוף. אתם יודעים, הנוזל הוא מאפשר להרע, אנחנו לא מברכים על זה, גם מהצד ההלכתי, מהצד הרוחני הזה, שזה רק אמצעי. אתם יודעים, אנחנו עוד לא הגענו לאכילה, לשם האכילה, שזה הפיקומן המצא. אנחנו פה אמצעי, אז אנחנו גם לא צריכים לברך לנטילת ידיים, ואנחנו מכינים את עצמנו לקראת המשך הלילה, שבו נשתמש בכל המאכלים, בכל העולם הזה, ונרומם אותו. זה כאמור כרפס. ועכשיו יחץ. אני ממשיך עם מה שחזר אמר, אם ידים ברור, אני לא אגנת עליי. אבל אני כאן, אני לא אומר. יש מה לי שבאת אמר שזה סיבת הכרפות לפתוח את התאבון. אני לא צריך כזה סעודה. בשונה מאחרים שאומרים שרצו להרוג אותנו, הוא לא נוכל. וגם סוג של... זה סוג של הבנה בחגים שלנו, זה ממש הפוך. כאילו זה רצו להרוג אותנו, אבל חלק מסימני ליל הסדר זה שולחן ערוך. בעצם השולחן הערוך, האכילה היא אחת מסימנים, יש לה מעלה בפני עצמו. יחץ, מה זה יחץ? לוקחים את המצע, זה כמו כיתה חינוך מוחד, מה זה יחץ? אבל אחת לוקחים את המצע האמצעית, ובעצם מושאים אותה לחצי. למה האמצעית? כי אם אתם לוקחים שלוש מצות, בצורת, דלת, וב, כל אחד, כפי מנגו, לא יסקים. המאים לא משתמשים לסקימים, הם אוכלים לחם עלי בידיים. דווקא בידיים יחצה בצורה של האותיות כפי מנגו, מי שיש לו שני מצות רק, יחצה את המצע הנוספת, ואין יום שתי מצות שלמות, זה לא שבת. ולכתחיל להגיד שיש תאי מצות, אם נשברה לך אחת בכל מקשה, תיקח אותה, תשתמש בה למחץ. אחת תומעים מהסיכומן, ואת החצי השני משאירים בין המצות להמשך עם הסדר. כן, צערנו לא הצלחנו לארגן מצות פסולות לסדר דמי הזה, אז אין לנו אפשרות, לא רצינו להטות ולהביא פה כל מיני קרקרים, אבל כל אחד שידמיין בעצמו יודעים מה זה מצות, שנגיע לשיעור אכילת מצה, זה אסס יסביר בדיוק בתיאוריה מה בדיוק השיעור. אבל בגדול הרעיון הרוחני שעומד מאחורי אחד, שימו לב, כמו שאמרתי לכם, קדש זה השאיפה, אנחנו רוצים להתקדש. קדש, מוחץ, נוטלים ידיים, כי אנחנו עדיין צריכים את האמצעים להכשיר. ואז כרפס, שוב, אנחנו מכריזים, המטרה שלנו לעורר את התאבון, לעורר את הילדים, לקדש פה את הכל, ואז אנחנו שוב יורדים אל המציאות. מה זה יחץ? אמרו, מלא תורת הסוד, לוקחים את המצע, לפי חלק זה המצע האמצעית, כי יש לוי כנגד כהן, לוי ישראל, אז לוקחים את המצע של הלוויים, שזה מלשון להתלוות,
החוליה שמתווכת, נקרא לזה, בין עם ישראל לבין הכהנים, ואנחנו חוצים את זה לשניים, שאנחנו רוצים להגיד עכשיו, שאתה רוצה להתקדש, שאתם רוצים לצאת ממצרים, תחצו בין המדרגה שלכם עכשיו לבין המדרגה העתידית. בסוף ליל הסדר הוא נגיע, נאכל את האפיקומן על הסובע, שזה מדרגה של קדושה עליונה, זה נגיע בסוף ליל הסדר, אבל עכשיו אנחנו רק בהתחלה. לא לקפוץ מדרגות, לא לדלג, יחץ, תחצה בין המקום שלך עכשיו, תבין איפה אתה נמצא, ומתוך כך תוכל לאט לאט לעלות בקדושה לליל הסדר. זה לגבי היחץ. כמובן יש כאלה שנוהגים להסתיר את האפיקומן, ויש נהגו בהרבה, יש איזה מקור בראשונים שהילדים מנסים לקחת את האפיקומן ומקבלים על זה פרס, אבל זה כאמור יהיה בצפון. עכשיו אנחנו מנסים להסתיר את זה מהם, ועכשיו אנחנו מגיעים למגיד. אז לפני שאסס ייתן דגישים הלכתיים למגיד, אני רק ייתן כמה דגישים נפשיים, ואחרי שאסס יסביר את הדגישים הלכתיים, אנחנו ננסה לעבור פה בזריזות, לא על כל האגדה, אבל לפחות על קטעים נבחרים, שהמגיד זה נקודה, שוב, קצת מטב, מה שנקרא, קצת נקודה תורפה בליל הסדר. שוב, כולה המשפחה התכנסה, והנה התכוננו כל כך הרבה, וכולנו רעבים, וכולנו כבר קיצי רוח, והנה טעמנו קצת מהקרפס יחף, ועכשיו פתאום מגיד, זה נראה כזה כבד פתאום, מה עכשיו מגיד להתחיל לשבת. ואז יש כאלה, כן, אני קורא לזה מתחיל בשבח ומסיים בגנות. זאת אומרת, בהתחלה כולם מתלהבים מהאגדה, לחמניה, איזה יופי וזה, אבל אז באיזה שלב, בדרך כלל בשלב שמגיעים לכמה לקוע מצרים על הים, 50-200 מלכות, שיאללה נדוק, הלך, בוא נריץ. ואז יש איזה דוד, שתמיד יש, כל משפחה יש את הדוד הזה, שיש לו תפקיד מיוחד, שומרים אותו לכל השנה, שיש לו כישרון לקרוא מהר. אמרו לו, יאללה, יאללה, תריץ, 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 וזה. אז שוב, לפעמים זה המצב, אנחנו נמצאים בליל הסדר עם משפחה, עם חברים, צריך להתחשב בכל בני הסדר, לפעמים אנשים מבוגרים, לפעמים אנשים שלא תמיד כל כך מחוברים, אז, אבל עדיין, מלכתחילה, תזכרו, זה עיקר ליל הסדר. זאת אומרת, מבחינה הלכתית לא, זה אכילת מצה לזה, אבל מבחינת עכשיו ההתעלות הרוחנית, מגיד, אומרים להגיד בפסח, מבינים? לשיח בפה מה היה פה. ולכן צריך מראש להתכונן, ומשימה חשובה, כל אחד למצוא את הדרך, גם מצד אחד לומר את האגדה בצורה יפה ומכובדת, מצד שני גם שתמשוך את הלב ותדבר לכולם. יש עוד נקודה, אדר הססיין תמיד צוחק, יש כזה קטע שאנשים החליטו שהגעת לבנך, כן, בליל הסדר, ורק לילדים בגיל 6. זאת אומרת, כל האגדה הופך להיות אפלה לגן ילדים, וכל מיני שירים, פרו בפיג'אמה באמצע הלילה, ודברים מהסוג הזה, שאני אומר, זה אחלה. בוודאי שצריך לדאוג גם לילדים ולחלק להם... אז זהו, מצד שני גם לא עושים עכשיו מה שנקרא עיון, צריך למצוא משהו באיזון. תזכרו, במצרים יצאו לא רק הילדים, יצאו גם אנשים מבוגרים במצרים. לא ייתכן שליל הסדר יהפוך להיות בסוף רק איזה משהו ילדותי, או הפוך, עכשיו איזה רק שניים מדברים וכל השאר לא מבינים איפה זה קורה. יש פה איזון, מגיד, וצריך להתכונן מראש. להתכונן מראש, להכין דברים באגדה, משחקים ולא משחקים, דברים שחשובים ועמוקים. כאמור, הרב שעשיתם פה דגישים הלכתיים, ואז ננסה לתת פה איזשהו מהלך רוחני באגדה על קטעים מרכזיים, כל אחד שכמובן בזמנו החופשי יכין את עצמו לקראת ליל הסדר, שהמגיד ייתן את הפעולה הרוחנית שלו. אני כמו שאנחנו אמור, אני לא להגיד לקרוא את האגדה, בא עם אדם לבד נשאו, יגיד לו אחד לשני, ובא עם נמצא לבד בפני עצמו, יגיד את האגדה שאומר להגיד. ויש נוסף שחשוב שיהיה באגדה הזאת, כמו שאנחנו הזכיר וכולם הזכירו את זה, זה נחת רוח. הולכים לספר בפיית מצרים. אם קראת במוצר, אז סיפר, קראת, אבל הגדת. תחילה להסביר. בצד שני, אם אתה אומר, לא בגלל תורה, אתה מעייף את מי שזה לא קובע למעלה אותו. אם קראת את זה לשמוע, לא בגלל תורה, לארוחה, להשאיר יותר הסברים, קשיים ובנים, מהירים לעבודה עצמה, ולהגיד, למצוא בכל קטע, לומר משהו, להוסיף משהו כל אחד כפי כוחו, ובעיקר, בעיקר, להכשיר לסביבה. אל תתפוס פה את הדבר.
ותפיש פה את האנשים, ודבר שכל אחד יכול לקרוא, יש דיוק שדווקא ילדים מעל גיל בר מצווה יקראו את ההגדה, ילדים מאוד מתחת לבר מצווה, אומר מאוד שתנה, כדי שהגדולים, כי זה חלק מצוות היום, וכן איזה מצווה, רק מהגיל 13 עושים אותה, במילה עם הקטן, קרה מה נשתנה, והוא מצוין. הגדולים צריכים לראות את הגן, ולא רק להקשיב, בחוק הפעם, אלא אמר את זה בפי. גם נשים יכולות לקרוא, יש כאלה שמענו שכולם קוראים בסדר, כל משפחה כפי מדעה. יש משהו מיוחד במגיל שזה איזשהו שיח בין הכוס ובין הקערה. יש שם כמה מקומות שבהם אנחנו מכסים את הקערה ומגביעים את הכוס, מניחים את הכוס ומגלים את הקערה. יש מקומות בהגדה שאנחנו לוקחים את ההגדה, את הקערה, ומסירים אותה מן השולחן. כל מיני רעיונות שבהם אנחנו מעוררים את הילדים לשאול, הם במתח, אבל אתם יכולים להיות מרגע מסוכים, לתת להם הפתעות, וגם גדולים, מגיע הפתעות עם מונים שעות, אבל יש תמיד כוס יין, המצא היא המוציא. כמו שעושים בשולחן שבת, כשאנחנו מקדשים ויש לנו את המצא, המצא עולה בחשיבותה על היין, כל פעם שכתוב לך בהגדה לגבי את הכוס, תזכור שמה הפעולה הבאה צריכה להיות? לחסות את הקערה. בסדר, מגלים את הקערה, מניחים את הכוס. זה שתי הדברים שהם בעצם בורא לי בתוך הקערה. בבקשה. האם תפסק כבר לגבר במגיד? כן. גם מחויב במצווה, גם בגידה. אני חושב שכדאי גם שכל אחד יקרא בעצמו את כל המילים, לא? אם יכול בלחש, בזמן ש... זה הכי פשוט, אחד קורא או אחת קורא, כל השאר אומרים... חשוב לדעת שנשים קוראות, לפעמים זה מצל מי מגיע מישהו, ומתחיל להגיד, אתם לא קוראות וכן קוראות, זה לא... זה אין חייב במצווה, אין קול באישה בקריאת האגדה, ולכן היא אולי יכולה להיות חלק מהסבב, גם אם היא אישה. טוב חברים, אז כאמור, האגדה זה משהו שהוא רחב ועמוק ואפשר לספר כל הלילה, אז אנחנו נעשה פה רק כמה קטעים נבחרים, צריך להבין את הרעיון, שהוא כמו שמעתי, אנחנו פה מכיוון שפה עושים את הסדר דמי הזה בישיבה, אז אנחנו נלך על הפן העמוק של ליל הסדר, כאמור שנמצאים עם ילדים קטנים וכו', אז צריך כמובן לשלב פה דברים נוספים, אבל בואו נתחיל. דבר ראשון, על החמה עניה די אכלו אבטנה בערד המצרים, כל דחפין ייתה ויכול, כל דצריך ייתה ויפסח, השת האחה לשנה הבאה בערד ישראל, השת האבדו לשנה הבאה במחורים. שימו לב, אנחנו מתחילים את ליל הסדר על החמה עניה, זה לחם העוני, כן, יש את המצא לפנינו, לחם העוני שאכלו אבותינו במצרים. אנחנו מתחילים את יציאת מצרים במצב שאנחנו נמצאים בעוני בכל המובנים, גם פיזי וגם במשמעות הרוחנית, ואנחנו מכריזים שעכשיו זה זמן, כל דחפין ייתה ויכול, כל מי שיש לו צורך, כל דצריך ייתה ויפסע, כל מי שיש לו כאב, כל מי שנמצא במיצרים שלו, זה הזמן לצאת לחירות. השעת האחה, עכשיו אנחנו פה, אבל לשנה הבאה, כלומר לשנה הבאה לא במשמעות של עוד 365 ימים, אלא בעתיד, ככל שליל הסדר ילך ויופיע, אנחנו נגיע לערב ישראל, אנחנו מופיע יותר את ארץ ישראל, עכשיו אנחנו עבדים בתחילת המהלך שלנו, אנחנו משועמדים ליצרים, לשנה הבאה בני חורין, אנחנו הולכים פה לצאת לחירות, אז קדימה, צריך לשים לב, ואז מה קורה? יש לנו את ארבעת הקושיות, אגב, רק תדעו, את האגדה זה לא, כן, משתמש במילה טקסט, זה לא טקסט שחובר על ידי תמיד חכם אחד, אלא זה משהו שהלך והתווסף בתולדות הראשונים והאחרונים, לאט לאט הוסיפו עוד ועוד דברים עד שהתקבע הנוסח הסופי, זה רשי אני חושב הנוסח הסופי, אני חושב שיש רשי ויש רבי אמרם גאון, אבל משהו שלקח תהליך עד שזה נוצר, כל דור, כל חכם ישראל הוסיף את הנקודה שלו, וארבעת הקושיות, כן, שגם פותחות ליל הסדר, שיש מהגים שהצעיר שבחבורה שואל מה הרעיון שעומד מאחוריהם, לא רק כמו שאנו לעורר את הילדים שלא ילדנו, יש כאן משהו עמוק יותר, ואומרים בלילה הזה יש שינוי, ואומרים כולנו סביב לשולחן עם אנשים
מבינים מה קורה פה, מרגישים שהלילה הזה שונה מכל הלילות. אנחנו פה עכשיו שם הזדמנות לצאת לחופשי, ואז שואלים את זה בכל מיני זוויות, מה נשתנה הלילה הזה שבכל לילות אנחנו אוכלים חמץ ומצה? חמץ, בדרך זה בהמשך, זה ביטוי שוב לצדדים הגסים שמחומצים בחיים שלנו. מצה זה לחם הקודש, כן, הלחם הטהור. כל הלילות אנחנו מעורבבים גם חמץ גם מצה, יש לנו גם יצרים, גם רגעים טובים וגם רגעים פחות טובים. הלילה הזה כולו מצה, הלילה הזה כולנו מרגישים שאנחנו הולכים למצות, יש כאן איזו נקודה שצריך להופיע אותה. מה נשתנה שבכל הלילות אנו אוכלים שער ירקות? כל הלילות אנחנו מנסים להתעלם מצדדי המרירות, לא כל כך מתעסקים עם כל הבעיות שיש לנו בחיים, אלא אוכלים שער ירקות, כאילו מגוונים את האוכל שלנו בכל מיני צורות. הלילה הזה מרור, הלילה הזה אנחנו יכולים להתמודד עם המרור, מגיע לזה תקף מה זה המרור, זה שהוא צדדי המרירות, הבעיות. הלילה הזה יש מרור, ואנחנו גם ננצח את המרור הזה. כל הלילות אנחנו מטבילים אפילו פעם אחת, שוב כל הלילות אנחנו נמצאים באיזה יפושיות כזו, איזה משהו כזה, תחושה שהחיים איזה שגרה, שחיקה. הלילה הזה שתי פעמים, כן, גם בקרפס, גם במרור, אנחנו נמצאים פה באיזה חיוניות. כל הלילות אנו שחולים בנשים במסובים, אמרנו, הסבה זה ביטוי לחירות, לתחושה של שמחה, ומסובים זה התחושה הרגילה. הלילה הזה, יושבים זה התחושה הרגילה. הלילה הזה הצעירים שבחבורה, אתם יודעים, הילדים הם קולטים. הלילה הזה כולנו מסובים, כל המבוגרים נמצאים פה באיזו תחושה של נמרצות, קורה משהו בלילה הזה. ועכשיו עונים להם, אתם יודעים מה נשתנה? עבדים היינו לפרעה למצרים, זה שהזמנו, לא רק במשמעות הטכנית, אלא אם לא היה מוציא הקדוש ברוך הוא את אבותינו מצרים, הרי אנחנו ובנינו ובני בנינו משועבדים. זאת אומרת, ללא יציאת מצרים העולם כולו היה נשאר משועבד לנצח, לצדדים המופרעים, בבנים פרעה, לצדדים של העבדות, של הגסות. יש כזה ביטוי של הרב קוק, יציאת מצרים תישאר לעד האביב של העולם כולו. זה מה שקרה בלילה. למד עם ישראל, נולד, ומאז הוא מלמד את כל העולם שאפשר לצאת ממצרים. ואפילו כולנו חכמים, כולנו נבונים, למרות שאני אומר, אני מכיר כבר את הסיפור הזה, וכל דור ודור אתה יוצא ממצרים. וגם גדולי ישראל, רבי אליעזר ורבי ישוע רבי אלעזר בן עזריה, היו יושבים לספרו מציאת מצרים כל הלילה, כל הלילה הארוך של הגלות, כל הצרות, כל הקשיים, עד שלאט לאט התלמידים התרבו ואמרו, רבותינו, הגיע זמן קריאת שמע של שחרית, השחר מפציע. זה הרעיון של ליל הסדר, מדור לדור, איך יוצאים מכל המציאות. יש לנו המשך פה, יש לנו כנגד ארבעה בנים דיברה תורה, גם ארבעה בנים, יש לזה כמובן אין סוף הסברים בכלל. דוחם האגדה זה הספר שנכתבו עליו הכי הרבה חיבורים בתולדות ההיסטוריה של עם ישראל. כל דור יש את ה... אז יש כאלה שנוהגים תמיד לקחת החכם רשע טעם, כל אחד מחליט מי הרשע של הדור שלו ומי החכם. אז אנחנו נחסוך את זה, מכיוון ששיעור הזה מוקלט, אתם יודעים, יכולים לראות אותו גם עוד 10 שנים, אז חבל אם נגיד עכשיו את ה... יש כאלה אגדות עם ציורים, שאתה יודע, יש כזה מחקרים שאומרים בכל דור את מי ציירו, אבל בגדול אתם יודעים, חכם, זה בקניין, זה הצד של החוכמה האנושית. בכל אחד מאיתנו יש גם חכם, גם רשע, גם טעם, גם שמודע לישון. יש צד של חוכמה, שאדם מנסה להביא, ואומרים לו, אין מפתירים אחת הסיכומן, זה חשוב שאתה מנסה להעביר, ואתה יודע לך, כמו שלא אוכלים שום דבר אחרי הסיכומן, ככה גם יש איזה מיצוי להבנה האנושית. אלא, אתה יודע, רשע אומר, מה העבודה הזו לכם? לכל אחד מאיתנו יש איזה צד של רשע, שאומר, אני לא בסיפור פה. אלא, תדע לך, הכה את שיניו, אם אתה הולך בכיוון הזה, אתה הורס לך את מה שנקרא, את היכולת לאכול, את השיניים שלך. אם אתה לא תיכנס ליציאת מצרים, אתה לא תיגאל. תם, ומי שבכלל לא מבין מה זאת, הוא לא פעת פתח לו, עד זה באלף עטף. אנחנו פותחים, ויש אחד שאפילו אינו יודע לשאול. יש צד בנפש שלנו שכדחל אדיש, לא רק שהוא תם, אלא בכלל לא מבין בכלל שיש פה משהו. גם את הדבר הזה אנחנו גואלים ממצרים.
ממשיכים הלאה, שוב אני מדלג. ואי שעמדה לאבותינו, כך מתארים פה את כל הצרות שעבו על עם ישראל, על עמי עובד אבי ומצרים וכו', אבל תמיד בכל הצרות הללו, ואי שעמדה לאבותינו ולנו, נכון, אז מצביעים על התקדים, את הכוס. ואי שעמדה לאבותינו, ולנו שלא יחד מהם, נכון מזה. ואי שעמדה לאבותינו, נפתח גם שירים. מי שעמדה מי שעמדה לשלה אותנו שלה שנייה, זה המנגינה של הסקנים, אנחנו עוברים למנגינה הצעירה יותר. ואי שעמדה לאבותינו, שכחתי להגיד, זה עוד מבין, זה חבר, שעמדה Namakrimo יותר גבוהים שמתערבים בתוך הגבולות ועושים את
ציביליזציה, כן? כאשר עם ישראל לא יוצא ממצרים, אז כל התרבות המצרית שהייתה התרבות האלילית הולכת ומתמוטטת. זה המשיך עם הדבר, שזה מכה ברכוש גם, שאנשים חושבים שהם יכולים להישאר משועבדים ליצרים שלהם, אבל הם יהיו עם הרכוש שלהם, עם הבעלי חיים שבשדה. לא, הכל הולך ומוכה, הכל הולך ומשתנה. שעם ישראל יוצא ממצרים, שכין זה כבר משהו באוויר, ברד זה יורד מלמעלה למטה, מהרבה זה של מים, הרבה זה הרבה יצורים קטנים שמכסים את עין הארץ, חושך זה כבר שינוי בקוסמולוגיה, כן? יש לנו לילה ומכת בכורות, ובסוף נוגע בשיא היצירה, כן? בין הבכור, הכל הולך, אתם יודעים, הרעיון זה שיציאת מצרים, צריך להבין, שעם ישראל יוצא לחירות ממצרים, העולם משתנה. העולם שלפני ואחרי יציאת מצרים זה לא אותו עולם. בסדר? וזה אנחנו שומעים ולומדים, בסדר? ומתעסקים במכות הללו לא כאיזה סוג של הנאה סדיסטית מה היה למצרים, אלא כדי להבין איך יוצאים לחירות. יציאה לחירות היא דורשת שינוי אישיותי מלמעלה ועד למטה. מבחינה הלכתית. המחגה הייתה בשבוע של עשרת המכות, מה העניין של הדצח? הראשי תיבות. דצח חדש באחיו, כן, שרבי יהודה נותן להם סימנים, לכאורה מה זה בא לעשות ראשי תיבות. טוב, יש על זה הסברים רבים, אבל בגדול הרעיון שזה נקרא לזה שלוש מחלקות. שלושה שלבים, כן, דם, צפרדע, כינים, זה דברים ששייכים יותר לקרקע, כן, דם זה המים, צפרדע, אמרנו זה בעל חיים קרוב, כינים זה קרקע, הדש, הרוב דבר שכין זה כבר משהו מנצע, כן, בין האדמה לבין השמיים, כן, גם הבעלי חיים יותר גבוהים, גם הדבר וגם השכין, ובאחיו, כן, ברד, הרבה חושב גם בכל זה כבר דברים ששייכים למציאות העליונה. הרעיון הוא, שוב, ואחד הסברים כמובן של דברים אחרים, שרבי יהודה בא להגיד לך, תדע לך, יש פה שינוי קוסמולוגי, אתה מבין, שמקיף את כל גווני המציאות. תדע לך, המכות הללו, אנחנו נותן בו סימנים כדי שתבין מה זה לצאת ממצרים. אתה לא יכול להשאיר בחיים שלך שום פינה, לא למטה, לא למעלה ולא באמצע, שלא תצא לחירות. המטרה שלנו זה להתנקות באופן טוטלי. זה הרעיון של יציאת מצרים עם כל המכות. שומרים את עשרת המכות, לוקחים את הכוס מהדמיון, פשוט שופכים דם, צפרדעים, כולכם זוכרים את זה מהבית, אנחנו זוכרים את זה כילדים, שזה בעצם כל הצטרות שיש לך במלם, כל הכללות שקיימות, ומיד אותך לצאים החוצה, שופכים, רגע, איך אצלכם מלב? מהאצבע. אנחנו ממש לא עושים מהאצבע, אנחנו עוברים אלא דווקא עם הכל שזה לא עם האצבע, שיובים מהאצבע, רב חייבים. מה עושים את זה עם הוליים שנשפר? יש כזה פלוחית לחץ. ומה עושים איתה? מה זה? זה משהו. אחד הסיוטים של הילדים בלב הסדר, זה מי יצא חוצה לשפוך את המים מחוץ לבית, בשביל. אתה אמר אתם באמצע עליי, נכון שזה לא לשמובן ולשמובן, אבל אחרי שכל הכלות שמעולם שפכת לתוך אותה קערה, ואת כל הצעות שלנו שפכת לתוך קערה, ועוד הפחידו אותך כולם כמה כללות, ושאני שפך לך טיפה בתוך הבית, אתה יוצא באמצע עליי לרחובה של אימא, ושפך את זה ברחוב כילד, לא יודע, ילד שעשה עם אחד הסיוטים שעשה, האתגרים שלו לסדר, לשפוך את כל הצעות החוצה מחוץ לבית. אתה בכיור הייתי בא למי תורא מישהו שופך לכיור הייתי מבנזר לכיור כאילו זה כל הכל טוב, לא הכרתי את המנהג הזה אז מעכשיו נדע אם שופכים על היין לא נצא לו לסדר אני אבין שזה מגיע משם אגב, אחרי שהם מחסרים את זה אנחנו ממלאים חזרה את הכוס מה, יש את כל הכוס שופכים? אחרי שגמרנו את הכוס אחרי שסיימנו לשפוך שופכים לא מחליפים את המים הזאת שופכים את כל הכוס על הכוס ומחליפים את הכוס מחדש או שלוקחים כוס נקייה אחרת ממשיכים עם כוס מלאה ממי שעשה את טוב חברים, אחרי שעשינו את עשרת המכות יש שם כמה פסקאות שם בגדה שמדברות על קריאת ים סוף שוב זה כזה מסובך כזה כמה לקו המצרים על הים 200 מכות, 250 מכות וכו' במשפט אחד, שימו לב קריאת ים סוף גם שאנחנו לומדים בתורה, נכון? פרשיות, בו והערה ושלח למה קריאת ים סוף זה נתפס כמשהו בפני עצמו למה זה לא חלק ממכות מצרים אבל אם שקריאת ים סוף ואני, מכות מצרים זה היה שינוי בטבע אבל שינוי נקרא לזה כמותי זאת אומרת מים
הפכו לדם. צפרדע בדרך כלל מופיעה בבודדת, אז עכשיו היא מופיעה בכמות גדולה. הרוב זה בדרך כלל בעל חיים שנמצאים בג'ונגל, ועכשיו הם מתערבים בבני אדם. אפילו ברד, שזה אש ומים מעובבים, זה עדיין אש. זה אש, מים זה מים, רק הם מופיעים ביחד. קריעת ים סוף זה משהו אחר לגמרי. קריעת ים סוף, המים הופכים למוצק. אתם יודעים, יש פה שינוי לא רק כמותי, אלא איכותי של עולם הטבע. הרעיון הוא שעם ישראל יוצא מצרים, המציאות משתנה באופן טוטלי. ואם אפשר לקרוע את הים, במשמעות הרחבה של הביטוי, ים זה נראה מחסום שאין לו סוף. ים סוף. יש כאן כביכול פה איזה משהו שסוף, אי אפשר לנצח אותו. משהו גדול ממני, נכון? ים הגדול. עם ישראל שיוצא מצרים הוא חוצה את ים סוף, ולכן כל הדיונים שם כאן הזה יד מול אצבע, הרעיון הוא שקריאת ים סוף זה כאילו פי כמה במכות מצרים. יש כאן איזה עלייה בדרגה שיש שינוי, היציאה שלנו לחירות, ככל שאנחנו מתקרבים מהאגדה, אז אנחנו יוצאים ברמה עוד יותר גבוהה משעבוד לחירות, ומצליחים לנצח את כל מערכות הטבע. ואחר מכן יש לנו עדיינו, בסדר, גם מוהגים לשיר, זו שנשיר בספר, מה אתם אומרים? נשיר עדיינו. אז אני רק אגיד, שנייה, איזה מרגילה תחשוב בינתיים, אני רק אסביר שוב את הרעיון. דיינו, תבינים, זה לכאורה נראה על מה המשמעות של דיינו. רוצים בעצם רוב להגיד, תקשיב, אילו הוציאנו מצרים ועשה במשפטים, דיינו. אם הוא עשה בין שפטים ולא עשה בלום דיינו, זה יכול להתאפס כזה סוג של הסתפקות במועץ, כאילו תפו, כאילו שכו, אם מסתפקים גם בנס אחד, כאילו שכו הוא עשה, המשמעות היותר עמוקה היא, אתם יודעים, שאנחנו ביציאת מצרים, אגב, יש פה 15 דיינו, זה ימד, המספר 15, זה המספר של ליל הסדר, 15 סימנים, יש פה תהליך, שיכול שאנחנו מתקדמים ביציאת מצרים, אדם מתלהב ואומר, וואו, לא רק את זה, גם את זה, וגם את זה, וגם את זה, זה נפלא. אבל תדע לך שלכל מדרגה יש גם ערך בפני עצמה. שוב, זה משל לכל החיים. אתה מתקדם בחיים, אתה עובר מנערות לבגרות, לנישואים, לילדים, אתה מתחיל לאט לאט לזה, זה אתה, מה שהיה היה. בכלל לא תקשיב, זה שהיית ילד, דיינו. זה כבר בנה בך את מה שצריך. זה שאתה עכשיו נער ואתה ממצא את הכוחות שלך, זה גם בונה לך מה שצריך. ולאחר מכן זה הולך וממשיך. ואותו דבר עם ישראל בכל ההיסטוריה. כל תקופה יש לה את הניסים שלה, את מה שהיא... ההשגחה האלוקית בונה בעם ישראל לכל דבר את מה שצריך, ובסוף אומרים, הלכה טובה, כפולה ומכופלת, תסתכל גם על הכל בבת אחת. ואם זה מה שלא לעשות, מה לחנך אותנו באגדה. להודות על מה שצריך, לשאוף הלאה, ולראות כל הזמן איך הקדוש ברוך הוא מנהיג אותנו. יש מיד שאנשים הצליחו לעקור מקור המימב שלם, לפני השכנים לשולחן, הגדה היא לסיבות הלפחות בארצות ספרד, ולפחות מרבה מה שאני מכיר, ברצפה. שמי שטיח לרצפה, שולחן נמוך, מקריות, וככה יוצאים, ככה בין מעל של המון המנידות בעם ישראל, ומעל שאנשים הכירו לעקור אותו כי הם בסטרס על המצאים. אז כל שנה אתם יש מאבק, האם נשמע על האמא או לא, מביאים נשים כל פעם מחזיר, זה התקופה שעשינו. מההתחלה, מתחילים מכל הסדר, כאשר כולם יושבים לרצפה, המצות על איזשהו שולחן נמוך, כולם על קריות מרק על להסב ככה, והילדים שואלים המון שאלות, והכי מעורר את השאלות. השולחן הערוך במקומו, כיסאות מסביב, עם סנחות, מוכן לסעודות, פשוט מסלם, כולם מתרכזים, והאם הבצל מתפלל שלא שפך יין על הספה. אז מי שמצליח להתגבר, אצלנו היו שנים, שהצלחנו, היו שנים שאמא שלי הפסיקה, והצלחנו שהתבגר ונחזיר את זה בחזרה, זה מנהג שמישהו יכול להחזיר אותו יד חזק. יושבים ביחד, ממש מסודים, זה הסבה אמיתית, ואתה לא יכול לסב ככה. דיינו, אמרנו נשיר את זה, אני, מה? דיינו, לא תתחילו, דיינו, גלימה. נעשה איזה... שרים עמי ושרים. דיינו, כולם יחד. דיינו, דיינו, דיינו. דיינו, דיינו, דיינו. דיינו, דיינו, דיינו. אילו ציינו, מלוא הסבאים שפטים, דיינו. אילו הסבאים שפטים ולא הסבלוים דיין אילו הסבלוים ולא הרגבחורים דיין אילו הרגבחורים ולא נתן לנו את המונם דיין
כאילו נענינו ברכה, בעוד שניתן לי לפני זה בלי ברכה,
אחרי שמזמחים חוזרים לשולחן ובעל, בעצם מי שמעביר את הסדר או האבא או מי שמעביר את זה מגביר את המצות ומברך שני ברכות, ברכה ראשונה ברכת המצות ואחרי זה עם המצה השנייה ברכת המצה. מה שחשוב אבל בברכות, חוץ מזה שזכינו לכל אחד להקשיב לברכה, ואם הוא לא הקשיב, שיברך שוב בפני עצמו, זה כמות האכילה. כמות האכילה היא פשוטה, צריך לאכול שתי כזיתות זית כנגד כל ברכה בהתחלה. כמה בשיעור כזית, אנחנו עומדים לפי נפח, לא לפי משקל, מעולם לא נדדו. לפי משקל, נכון שבדורות האחרונים קל לכוון. לפי משקל, כי מתרגמים את הנפח למשקל. לא יכול לעשות גם מאוד מאוד פשוט, אמרתי פעם, שיעור שכמעט שעה וחצי על העמדות של המצה, זו סוגיה לפני עצמה, אם מתקנים להאמין המבורים בגלל ברכות, אבל נעשה דבר פשוט, מצאת מכונה כולם מכירים, משל של הקבוע, שליש מצאת מכונה זה כזה, צריך לאכול בהתחלה, שתי שישים של מצאת מכונה או מצאת מכה כדי לצאת לידי חובת מצא. אוכלים את זה בהסבה, נכון? שיש דעה מחמירה שאומרת שכזה את מצא שתי שיש מצא, שזה יותר, אבל זה החצי להבין, כי סוף סוף מי שאומר שצריך לאכול שתי כזאת מצא, שתי שיש מצא אי כזאת, צריך לאכול כזאת אחת, ולא צריך שתי כזאת. לכן, בכל השיטות, אם אדם אוכל שתי כזאת, שתי שישים של מצא, יצא ידי חובה, יש דעה ודעה חשובה. כן, אז במצרים דאורייתא, אנחנו מחמירים בה בכל השיטות האפשריות, ולכן נוכל לפחות שליש מצא למי שיכול, ועוד שליש מצא נוסף למי שיכול. במשך במשך האגדם יהיה שיש במצוות דרבנן כמו הכורך שהוא יותר קטן ואיפה כורך שהוא יותר קטן שאי אפשר לאכול שמגיע לגבי זה. תוך כמה זמן אוכלים את המצה ואוכלים אותה ברצף, מה נראה פשוט, אוכלים את המצה ברצף, נכון? יש שיטות מ-3 דקות עד 11 דקות, 9 דקות, עד מעולם הפעם שכל מי שסובר שפיקוח נפש זה היחס שלנו בארץ ישראל, ב-3 דקות לאכול מצה שום חברש, זה פיקוח נפש. אבל צריך לדעת, שוב פעם, באותה נקודה, השיעור המינימלי שאומר 3 דקות מדבר על כזית מינימלי. אתה לא יכול להכניס את ישראל גם 3 דקות וגם שיעור, ולכן צריך לאכול את זה בין 3 דקות ל-9 דקות, החשבון של הדקות פחות צריך לעניין אתכם. בדרך כלל בכמה פעמים אפשר בקלות לאכול שליש מצה בזמן נורמלי. אין רצף, לא לדבר באמצע, כמו ששתיית הכוס שותים ברצף, פה אוכלים את זה ברצף. התחלת לגעוס עד שנגמר השיעור שלך, אתה לא מפסיק. כל אחד, לא משנה אם זקן צעיר, אם הוא אוכל בלי להפסיק, הוא מתפס באיזה שיעור שבו הוא נמצא ידי חובה. אם אני אקח בלי להתחיל לספר כמה מצה קרובות לגלטן וכמה, אז זה לא נמצא בחובה, הוא צריך לאכול. שוב פעם, מצות קרוקות של ספרדים והן שיעור שונה, אותן כן כדאי לשקול, כי המצות הן כמו, הן ממש ריקות, לא מסכים כמו מים, כי אנחנו רוצים לומר את המילים האלה בליל הסדר, אבל כמו פיתה. בסוף הן גם לא מאוד נוח, אגב, לאכול אלה מאוד מספר השלמים. אין בה, אמרו לדבר על תפח, מצות שמאוד נוח לקיים בהן, כזה את השיעור שלהם הוא מאוד קטן יחסית, אותן כן כדאי לשקול לפעמים על הסדר ולהכין, כי החתיכות שלהם משתנות לפי מי שהכין את המצה, וכמה אוהב יש, ובזה הם יוצאים לאכולה שהוא אוכל שתי כזתות. עוד משהו ש... לא, אחי, זה אם יש לקיבות הכי שיהיה המצה, אבל... צריך מצה מודרת, שמורה מודרת לפחות, לשתי כזאתות ראשונות שלא לסדר. שם לנסוד ושם פסח לא כבדים לאכול מצה, ולסוג המצה לא נשוב פעם. כדאי שתהיה, יש מחלוקת מעשית. מחלוקת אומר, בואו נגיד, אני נוכל מעדיף מצת מכונה או מצת יד. בסדר? תשובה היא, כל אחד יקח מקום מעודר, שעובדה שהוא מקום טוב, וזה בסדר. כן. טוב חברים, אז תזכרו, ליל הסדר, עוד פעם, דיברנו עד עכשיו על האגדה, מבחינה נפשית, רעיונית, פנימית, אז סופו של דבר, פסח זה אכילת מצה, אז חשוב מאוד שמגיעים לשלב הזה, להיות מפוקסים ועניים, לאכול את המצה, שני שליש, כמו שאמר ססי,
אני לא נכנס לזה, אבל שוב, כמובן יש אנשים שיש להם עכשיו בריאותיות וכו', אז כל אחד צריך להתייעץ באופן אינדיבידואלי עם תלמיד חכם, עם רופא וכו', אבל אני אומר כאמירה כללית, יש לפעמים נטייה שוב של אנשים, אני לא מסוגל, מה שנקרא, מי שלא מסוגל, לא מסוגל, אבל להתאמץ קצת. לא, זה מי שיכול. במים. בדיוק, להתאים במים, יש כל מיני שיטות. זה כבר לאכול פתאום, אין לי סיבה לא לאכול. יש באמת הרבה דרכים, אבל אני אומר שוב, לבחור או בחורה צעירים ובריאים שהם בדרך כלל אין להם בעיה, אז עם הקושי להקפיד בשיעור בצורה נכונה, מה הרעיון, ופה אנחנו מגיעים לנקודה מרכזית, אפשר לדבר על זה גם שעות, אנחנו רואים זה במשפט אחד, הרעיון של מוציא מצע, שימו לב, ברכת המוציא לחם מן הארץ, כן, שימו לב, זה שני סימנים, מוציא מצע, זה יחד, אבל זה שני דברים. המוציא לחם מן הארץ זה ברכה ייחודית, נכון? למה? לחם, יכולה אנחנו צריכים לברך עליו בורא פרי האדמה, או אתם יודעים, בורא פרי החיטה, כמו שמברכים על בורא פרי הגפת. למה לחם יש לו ברכה ייחודית המוציא לחם מן הארץ? כי לחם זה משהו שלוקחים דברים גולמיים מהטבע, כן? שמברכים על מלפפון, כמו שהוא גדל באדמה, ככה גם מברכים, ככה גם אוכלים אותו. לחם, לוקחים גרעיני חיטה, נכון? טוחנים אותם, לשים אותם, עושים אותם, זאת אומרת, מכניסים פה גם את החוכמה האנושית. כן? המוציא לחם מן הארץ, אנחנו בברכה הזו מוציאים את מה שיש בפנים, את הפוטנציאל שיש בפנים. אז כל השנה כולה אנחנו מוציאים לחם, לחם מלשון הלחמה, זה משהו שמחבר בין הגוף לבין הנשמה. אבל בפסח אנחנו לא אוכלים סתם לחם, אנחנו אוכלים מצה, מלשון המילה מיצוי. מבינים? לחם זה המזון של האדם. אמרנו, כל ליל הסדר, כל יציאת מצרים זה סביב האוכל. סביב האוכל זה ביטוי לכל העולם הזה, לכל העיסוק שלנו בעולם הזה. יש שתי דרכים להסתכל על העולם הזה. יש דרך שאדם לוקח קמח ומים ונותן להם לתפוח יותר מ-18 דקות, זה נקרא חמץ, בלשון המילה החמצה. אדם לוקח את הכוחות שלו ולא מופיע אותם בזמן ובמקום הנכון. כל השנה כולה אנחנו אוכלים לחם חמץ, כי אין לנו יכולת לעמוד ברמה הזו, אבל בפסח אנחנו אוכלים מצה, קמח ומים שהם ממוצים ומדויקים, כן? מצה זה לחם דק, מחכים 18 דגות בגימת ריחי. יש איזה שלב מסוים בחיים של אתה לא נותן יותר לתפוח, אתה לא נותן יותר להחמיץ, אתה יודע בדיוק מה הכוחות ואיך צריך למצות אותם. זה נקרא להיות בן חורים, זה הרעיון של מסע. זה נקרא לחם עוני, גם מלשון שעניים היינו אוכלים, וגם מורים חז"ל, לחם שעונים עליו דברים, לחם רוחני. זה מה שכל אחד וכל אחד צריכים להרגיש בשלב הזה בליל הסדר. אני אומר שוב, יש לנו משימה מאוד מורכבת, אני חוזר על זה. זה לא פשוט, הלילה זה עמוס במנהגים ובהכנות ובצדים טכניים ובצדים הלכתיים, לפעמים רוב העצים מאבדים את היער. הרעיון שאדם יאכל מצה ויבין מה זה בא לעשות, זה בא להפוך אותו לבן חורים לכל השנה כולה, למישהו שיודע להשתמש בכוחות שלו בצורה מדויקת וממוצה. מוציא מצה. עכשיו מגיעים למרור. מה זה מרור? איש איש כפים מרור, מחרים עד חסר, לפי הבדמרה, הסוגים של המרור, נגיד איך נדמה לי עד ישראל לכל חסר, כמו שאמרנו בכל הדברים של הלכות האלה, תרדוק אותם יותר יותר, וחסר היא ירק מאוד מאוד רגוע, בטח, בקרות השמרות, לקחת חסר עוד מאוד משוך, לדפוק אותו, על נהיה לבוא בפורים בדברים שזווים שם, לכן כמובן מאוד מאוד מקפיד לקחת את זה ולעבור בזה. עד כדי כך שיש לנו שאם אין לך חסר שבדקת אותו יותר יותר, פשוט תאכל את החסר בלי העלים, תקח את הלבן, את השורש, את המרכז, הוא גם יותר חריף, אז אתה מתחיל לדמות למרור, ותוכל את בלי העלים לאכול את הירוק, אלא לאכול את החסה, את המרור שבה, שזה הלבן יותר, זה הקלח הלבן. זה שיעור? זה שיעור, שכזה, כל אחד לפי המשקל, לפי הגודל, לא דומה. כזה. שיעור כולל את הירוק? כולל הכל ביחד, כולל הכל ביחד. החסה היא המרור, כולל הירוק שבה. אני מגשתי שאפשר לאכול אותה בלי ירוק, מי שמתארח או
את הילדים שלו ולא בטוח שהחסה גוש כתיף או שניקו אותה או שלא בעיקר לא ניקו אותה, פשוט תיקח את החסה ואוכל את הלבן שבה בלבן. אין בעיה של חלקים, זה הסיבה פשוט, אין חלקים בלבן, חלקים כפפים בה לא יקצו גם בקלפסה גם את הדבר. המהר צריך לאכול אותו בפני עצמו, כל הסימנים נכון לסופים שום דבר. אם למשל בכלל אוהבים מידי חובה, צריך להיות חיים. כן, זה הטעם של המהר, מי שאוכל חיים למשל, כל אחד השום הכי מזה, צריך להיות חיים. זה אותו חז היום שלנו, אם הוא כבר כבר יפה, אבל עדיין. אם אוהבים את הלבן של החז, אז כמה שזה פה? כזאת. כמה זה יותר? לא יודע, צריך לשקול. כי אחרי אחד גדול הוא כבית, אבל לא יודע, אם אני אומר את הלבן, כמה הלבן ייקח, אני לא יודע, צריך לדעת, ייקח את הלבן ולשקול אותו. אתם למשל פה, אני לא יכול להגיד לכם כמה לבן אפשר לאכול, כמה לבן הוא צריך לאכול כדי לצאת את הזית? מושג. לא, למשל הלבן, החסה מכיר לכם בדרך כלל מספיק, לכן להתבלה בחרוסת, יש טובים קצת, יש טובים ממש כדי שיקוע, כמו ששיקעו אותנו, אבל שקע איזה ממש, זה לא קורך, אתה לא צריך לעמיס. צריך לטבל אותו ולאכול כזית מלא. אני אומר שוב, אני מגבי הלבן עצמו, אני מושג כמה יכול להיכנס שיעור, כמה דברים צריכים לכם. יש כל הזה לפני פסח, יש כל הזה עכשיו אחרי הסדר ולהחליט כמה לבן אפשר לאכול. טוב, אז מבחינה רעיונית, שוב רק נסביר, המרור והחרוסת, מה הרעיון שבין מאחוריהם? הרי לכאורה המרור כולם יודעים, בגלל שהם ראו המצרים את חיי אבותיהם במצרים. ועליו נשאלת השאלה, אם זה ככה, היינו צריכים לאכול את המרור, מתי? לפני המסע, נכון? הרי מה הרי? מסע זה לחם החירות, נכון? מסע זה הלחם שמבטא שעם ישראל יצא מצרים והשתחרר, אמרנו, מכל ההחמצות, מכל השעבודים. אז יכולה היינו צריכים לאכול מרור ואז לאכול מסע. אלא, שוב אני חוזר על כל הרעיון, אתם זוכרים שדיברנו כל הזמן שאנחנו נמצאים פה בכזה עלייה ועירייה. מסע זה השאיפה העניינים, אבל גם אחרי שיצאנו לחירות, גם אחרי שאנחנו מצליחים לצאת ממצרים, עדיין יש שדדי מרירות שמלווים אותנו, כן, התורה אומרת שגם ערב רב עלה אימה ממצרים, גם יש איזה הסברים, גם פשט וגם בעומק, שיש כל מיני דברים, גם שאדם יוצא לחירות, ושאדם מכריז על שאיפה, אתה יודע, מקדש, אבל אדם מוחץ, הוא צריך לקרפס, גם יש איזו שאיפה, יחץ, תפריד, מגיד, כן, אתה מתרומם, ואז אתה שוב צריך לרחוס את הידיים, מוציא מצע, אתה מגיע אל הנשמה, נוגע בחירות, אבל אדם יש מרור שמלווה אותך, צריך להתמודד עם זה. איך עושים את זה? בחרוסת. למה חרוסת? זה חרלתית שעבדו אותם מצרים, שוב, עלי תורת הסוד מסבירים, שחרוסת זה טיט. מה זה טיט? טיט זה נוזל שבעבודה קשה הוא הופך להיות לבנים. זאת אומרת, אדם לוקח את צדדי המרירות, לוקח את הצדדים הנוזליים, כן, החוסר עמוד שדרה, הרפיסות, העייפות, ואת המרירות הזו, ועובד והופך את זה ללבנים, שאפשר לבנות מזה עולם ומלואו. בסדר? ברור. זה הרעיון. ורק יוסיף, הרב ססי אמר, אני מדגיש, צריך במרור להרגיש את המרירות, כן? יש כאלה שמתלהבים ולוקחים את המרור, מטביעים אותו בחרוסת, בסדר? מתחילים לאכול את החרוסת עם כפית, סבבה, אין בעיה, אבל לא עכשיו. ברור, צריך להרגיש מרירות. יש לנו פה משהו שאנחנו צריכים למתק, וקצת ממתקים אותו, ולא לא לשכוח את המקולה הזו. ועכשיו אנחנו מגיעים לקורך. זה הזית הנוסף שדיברנו, שיעור של חירוך מוגם כזית, מצא זו המצא השלישית שאומר לנו וכן מהכרוכים נוכלים בבת אחת פה, כולם מתחילים להביא את הרעב שעושה סוף אוכלים בשטעים, אבל לפעמים צריכים לראות שפה שיעור גם אוכלים את זה בעשרה כרוכים את המרור והחרוסת ביחד עם המצא כזית מצא ואוכלים את זה בעשרה. פה מי שיש לו קושי למחור כזית כמו שאמרנו, שליש מצא כיוון שהמצא מקור המרור עיקר דימו מברבנן יכול להקל גם בחמישית מצא, שזה השיעור המינימלי לכל מצווה במבנן. כבר איך התחיל הרבה שיקרא שליש מצא את המצא השלישית ואוכל אותו בעשרה כמו שצריך. כל מי שיש לו קושי ולא יכול שכבר חנוק לו מצא עוד לפני האוכל יעשה ככה חמישית מצא, עדיף לקחת חמישית מצא ולסיים אותו כמו שצריך, ואשר שליש מצא ומתייאש
באמצע. זה הדין של הכורך. שוב, מבחינה רעיונית, מה ראו של כורך? נכון, אנחנו אומרים שם, זכר למקדש כהילל, כך היה עושה הילל לזקן, שהיה כורך מצות ומורים יחדיו ואוכל. הרעיון הוא, שוב אני מזכיר לכם, מצה זה ביטוי לצדדים הנשמתיים, החירותיים, החופשיים. מרור זה הצד של המרירות, הצדדים הקשים, הגסים. מה עושה הילל הזקן? וכולנו בשלב הזה בליל הסדר במדרגה של הילל הזקן מצליחים לכרוך מצה ומרור ביחד. עם כל השנה כולה קשה לנו להתמודד עם כל הבעיות הללו, אבל בליל הסדר כולנו כמו הילל. הילל הוא לא סתם הדמות שהאגדה מתארת שהיה עושה זאת. הילל, מה מיוחד בהילל? הילל היה נשיא ישראל והיה מסוגל לכרוך דברים ביחד. הילל הוא בעל עין הטובה, נכון, שמסוגל לקבל גרים שגם במבט ראשון נראים שלא ברור אם הם יודעים מה שהם באמת מחפשים, ויהיה מסוגל גם להכיל אותם. הילל זה שמסוגל לעמוד מול זה שמנסה להכיס אותו, מי כאן הילל, מי כאן הילל, והוא שומר על היכולת ההכלה במשמעות העמוקה, זאת אומרת לקחת גם את הצדדים השליליים ולמתק אותם. כמו שאמרנו בליל הסדר בשלב הזה כולנו כמו הילל, לא סתם כהילל, כהילל במקדש. בית המקדש זה הרעיון שלו, בית המקדש לוקחים את כל הצדדים של המציאות, גם הדומם, גם הצומח, גם החי, וכורכים את הכל ביחד. עולים הכורך שאוכלים אותו בהסבה, כאב את המרור אוכלים בלי הסבה, כן, כי זה מריאות, אבל עכשיו אנחנו שוב כחלק מהכורך בזה, אנחנו הולכים ומרוממים את הכל ומוכנים אל השולחן עורך. יש דין בלך כבר למה שעושה למה עכשיו, הדין הכי חשוב בסעודה הוא לא לחכם שלא ימלא קרצו בסעודה, כמו בסעודה שלישית. נכון, אני מבין, תשאיר מקום לסיכונים. יש מצווה חשובה בסוף הסעודה, הסיכונים זה המצווה, זה גם לפסח, אוכלים ממנו כבית בסוף הסעודה, אוכלים אותו בהסבה, ויש כאלה שמעלים לאכול אפילו שני זיתים, אחד זכר למצה ואחד זכר לחבר הפסח, שבו שלא נותן מצה בפה. אני מבקש לפי האוכל, אבל מבין אותם, אבל אל תאכלו הרבה. עד שנגיע לפסים, נרחיב בצפור, אבל בהלוכה אל תאכלו הרבה. דבר נוסף, כל דין, יש אגדה, כל מה שאמרנו עד עכשיו הוא חבילה בפני עצמה. זה אומר, ראוי, כדאי מאוד מאוד לא לדבר במגיד. זו חבילה אחת. שולחן עורך אפשר לדבר, לחשקש בהגדה עצמה, מי שיכול בלי שזה יגרום לוויכוחים בשביל בסלם הסדר, לא לדבר. וגם מי שמאשם ורוצה לאשם בליל הסדר, לא מאשם, לא לעשות הסדר, זה פשוט יפסיק. פשוט לחשקש לשולחן עורך, ושאלה הוא יכול לדבר, הוא יכול לעשות את כל המפגש החברתי על השולחן, ולא בזמן ההגדה. כן, השנה, שאלה אלף סוד אחד בשבת לא מאשים, כן? אשים להדיש. זה דבר של אלף סוד לא חל בשבת. נו, מי מאשים בכלל, אבל סוף. מה זה עבור? מי מאשים? מה זה? לענייננו רק נוסיף הערה רוחנית כשולחן עורך. שימו לב, יש הרבה פעמים נטייה, אחרי נראה כל התהליך שעברנו עד עכשיו, אמרנו זה כבר שעה מאוחרת, אז עכשיו יש זה סוג של התפרקות מתח. יאללה, עכשיו אוכלים, והשולחן עורך, ואז לפעמים, לפעמים, חלילה, והשולחן הופך להיות שולחן לא ערוך. כן, מתחיל לדבר על דברים שלא שייך לדבר עליהם בכלל, ובטח לא בליל הסדר. אז תזכרו, השולחן עורך זה גם חלק מהתהליך הזה. שוב, אנחנו פה, תזכרו, בליל הסדר אנחנו פה עולים, עולים ועולים. הרעיון של השולחן עורך זה כשמו כן, השולחן ערוך. כמו שהרב אמר בתחילת הזה, שהרעיון זה לשים פה את הכלים הכי יפים, את המאכלים הכי משובחים, כי הרעיון הוא, תבינים ש... אנחנו לקחנו את הצדדים הנמוכים שלנו, אתם זוכרים, בהתחלה היינו עם קרפס, היינו עם האוכל הכי נמוך, שרק בא לפתוח את התאבון, ועכשיו אחרי כל התהליך שעברנו, אחרי הגדה, אחרי המצע, אחרי המרור, אחרי הכורך, עכשיו אנחנו כבר אוכלים, אבל איך אוכלים? בצורה ארוכה ואסתטית. אם בעלי חיים אלה הם שולחן עורך, בעלי חיים הם דורסים ואוכלים. בן אדם אומר לו, תקשיב, אתה כבר הגעת עכשיו למצב בלילה הזה, שאתה יוצא לחירות, ואתה משתחרר מכל השעבודים שלך, אתה מגיע למצב שאתה אוכל, אתה מתעסק עם העולם הזה, אבל בשליטה
בסדר, ביופי, בארוך, ולכן אני אומר שגם האווירה תהיה מסביב. אני מנגיש את זה, אני מפיין גם, ליל סדר ובכלל לא דיברנו על זה כנושא בפני עצמו, אבל תראו, ליל סדר ולפיים לילה מתוח. זה הרבה אנשים שלפעמים לא נפגשו כל השנה כולה, נפגשים עכשיו, דודים, דודות, חברים וכו', יש לפעמים גם באופן טבעי, אנשים עם דעות שונות וכו', וכאמור, השולחן הערך הופך להיות פתאום איזה שולחן שמדברים בפוליטיקה וכל מיני דברים של מתחים. חשוב כמה שניתן, כל אחד כמובן מה שהוא יכול, לדאוג שהשולחן הערך יישאר באותה רוממות רוח. מדברים, מה מדברים שולחן עורך? מדברים על יציאת מצרים, מדברים על, בסדר, יש לפעמים גם דברים פרטיים, זה אומר סבתי זיכרונה לברכה, הייתה מספרת, הייתה ניצולת שואה, זאת אומרת, ניצלה שם את אז ברוסיה וכו', אז הייתה מספרת לנו בליל הסדר, הייתה מספרת לנו את הגאולה הפרטית שלה, הייתה מספרת איך היא, אבל אם זה גם משהו, אפשר גם כמובן לדבר על דברים שנמצאים בענייני השעה, אבל לזכור תמיד שהמטרה היא שולחן עורך, בסדר? ונוסיף עוד הערה אחת לפני שנעבור לצפון, שכמו שאמר הרב, צריך החכם עיניו בראשו לא להתמלא באופן כזה שתהיה פה אכילה גסה. אתם יודעים, אנחנו אוכלים על הסובע, אבל צריך לזה שלא תהיה אכילה גסה. מה ההבדל בין על הסובע לבין אכילה גסה? על הסובע זה שאכלת, ובאמת, אם לא היה עכשיו את המצווה לאכול את הצפון, כשאתה מדבר עליה, אז לא היית אוכל שוב. אכילה גסה זה כשבן אדם לא מסוגל להכניס כלום לפה, והוא מה שנקרא דוחס כמו פיתום מבזי. אז הוא גם יעשה, זה מה עשו, כי יש מצווה לאכול אפיקומן. אבל מלכתחילה, שוב, להקפיד, גם בשולחן עורך, להשאיר טיפה, כן, איזה סובע, אבל לא גסות, כדי לעבור לצפון. אבל הוא אוכל שהוא חץ קצת ברוך, אני רוצה לחובת השקרונן. הוא לא רוצה לחובת השקרונן, לכן צריך לזה. ושאלה זה המעבר, כמו שאני רוצה לומר, מתי הוא מה שאוכל לספה. הוא סבר, לא רוצה לספה, זה שאלה בשלוחן, זה בדיוק שהוא ממשיך. בעצם אחרי השולחן, ממשיכים. מי שעשה את המגיד מההתחלה בספה, לא יבוח באמצע השולחן לספה, אני חושב שאין עושה במגיעה, אלא הוא ממשיך, ואנחנו ממשיכים בספים בעצם, כמו שאני לא יודע, אני לא יוסיף, זה רק תפקולה, אנחנו אוכלים אותו בהסבה. אפשר להפעיל את תוקידי המגיד של האחרת, אחרי השולחן הרוחי? תכף נימן, לא, תכף נימן, אפשר, בעיקרון אנחנו לא אוכלים אחרי הפקולה, נפקולים אחרי הפסח, הפקולה, הפקולה לפעיל שם במי שלו, זה שינוח. ואתם הפיקולן זה כשהוא אחרי קורבן, לא אוכלים את הפיקולן, כלומר שישאר לך טעם של הקורבן בפה, את האמצה בפה, לא לסוגיה של בית המדרש שדענו בזה, ולכן אחרי הפיקולן לא אוכלים דברים נוספים, זה הסימון, צריך לשאול עם טעם נוסף בפה, מה אם אפשר שיש את שם בפה, אבל בעיקרון שאולים עם טעם, בפרפה אוכלים אותו בלה סלה, ולכל המחבלי הפיקולן, איש איש שפים לבוא, או אחרי הפיקולן, אין שום טעם לסחוט עליהם, כי אתה יכול לראות איזה מפה שאתה רוצה. אין דף חכים, אנחנו כמפה ספציפית שהאבא חתך בהתחלה והתמיד אותה לפיקולון. אם אתה מפה לחיבה הזו, אני צודק, יש לו מסר ומתן, אני אכבד את המפה של האבא, לא תחזיר בו, אני אכזיר, לא תוכל לקראת. ומאז חצות היום, צריך לאכול את הפיקולון, לפני חצות. אבל שאני חושב לי הרבה מצות על השולחן, אז בואו מראה מסכים את המפה. מי שנכנס במאוד טוב, או שלא בגדל במנצה, אז אולי אפשר לקחת כל מצה של משוחד הסדר, פשוט לקחת אותה ולאכול כזאת. כן, אז כמו שהאופס אמר, הוא פה שבר את כל מסע ומתן עם הילדים, בסדר? אם יש מצות אפשר חופשי, אם באמת יש לך מצה אחת, אז כן, אבל בדרך כלל יש לך בן עוד מצות, ואז בעצם אתה הילד שגנב את הפיקונם זה כמו הפלסטינים, אתה מבין? אין לו באמת קלף מיקוח, הוא רק... זה לא יעניינו רק לאפיקומן. אני רק אזכיר שוב את הצד, שימו לב, אפיקומן באיזשהו מקום זה השיא של ליל הסדר. שוב, אנחנו פה עברנו תהליכים, התעלינו וזה, עם עליות, עם ירידות, עם התעודות. צפון כשמו כן הוא, מדרגה צפונה, מדרגה נסתרת. מה עושים עכשיו? שימו לב, זה פעם יחידה שיש לנו מצווה לאכול על הסובה. כל השנה כולה, למה אנחנו אוכלים? אנחנו אוכלים בשביל לחיות, לא חיים בשביל לאכול, נכון? אוכל אוכלים, אבל העיקר פה בליל הסדר, שזה השיא של היציאה מצרים, היציאה לחירות, אומר לך, המצווה זה לאכול על הסובה. למה? כמו שדיברנו בתחילת עליה. המטרה שלנו זה מה שנקרא לקדש את החומר. לקחת את הצדדים החומריים
ולהגיע למצב שאתה אוכל אותו לא בגלל שאתה רעב, תמיד על הסבא, אלא אתה אוכל כי זה להופיע את השלמות של הקדוש ברוך הוא בעולם. שימו לב, אני אקרא פה רק שתי שורות בספר מסילת הישרים של הרמח"ל, המדרגה הכי גבוהה שם, כן? מדרגת הקדושה, הוא כותב כך: הצדיקים אין אין המרכבה, כי השכינה שורה עליהם כמו שהייתה שורה במקדש, ומעטה הצדיקים, המאכל שהם אוכלים הוא כקורבן שעולה על גבי האישים. כי ודאי שהיה נחשב לעילוי גדול על אותם דברים שהיו עולים על גבי המזבח, כך הם בתוך מתעכלים בבטן של האיש הקדוש אוכל. שהאיש הקדוש אוכל עילוי למאכל ולמשתהו, וכאילו נקרב על גבי המזבח ממש. אתם יודעים, המדרגה הזו שישייכת רק לצדיקי עולם אי פעם, כל יהודי וכל יהודיה, אם הם עבדו נכון בליל הסדר, מגיעו למדרגה הזו. הם אוכלים עכשיו אפיקומן על הסובע, בסדר? הם כמו מעלים קורבן. אפיקומן, כמו שהמערב, זה ביוונית, זה מנה אחרונה. אבל שוב, בעלי הסוד דרשו, אפיקומן זה צירוף של שתי מילים. אפיקו, מה זה אפיקו בארמית? תוציאו, מן, ואותו הלחם השמיני שאכלו אבותינו במדבר. אפיקומן, תוציאו את הלחם השמיני. תוציאו פה את המדרגה הצפונה שכל השנה כולה אנחנו בכלל לא מתקרבים אליה, פה בליל הסדר אנחנו נמצאים שם. ועכשיו אנחנו מגיעים לברך. ברכה על כוס נשית, לוקחים כוס נקייה, כמו שמשתריך להאמר, בכוס כוסות שיהיו נקיות, יש כאלה שמאמרו לשטוף את הכוסות כל פעם לחדש, יש כאלה שמאמרו לכוסות אחרים, כל עוד של כוס נקייה, אין בסימני עבר, יש כאלה שתמיד במשך כל העבר, כל שאר הכוסות, ברור שאולו, להחליף ולשטוף אותה, אם יהיה מאותה, עושים את הדימון על הכוס השלישית, לא שותים מים נוסף, מה שעבר הכוס שלישית, ומברכים על הכוס את הברכה, ושותים אותם בהסבה. ומתחיל על הכוסבית, כוסבית, לא, חמישית, כן, אבל כוסבית, כוס שלישית וכוס מבקת המזון, אחרי זה כוס רביעית, תעלו עם כוסבית, וכמו שאמרנו, המנגיעה שלי שאין בה שומר, והמנגיעה שאין בה המנגיעה, שאין בה קושי, ובכה פה בעלה מתחלעים, כבר כל השמחה שיש לך בלב, פה עכשיו אנחנו שופכים את כל כוסות התרעלה על הגויים, הכוס הרביעית בכלב מה שחבל ברוכו, עתיד משקות את תמות העולם, פה את כל השמחה, צריך לקרוא אותו בשמחה גדולה, כשמחזים בכוס, ובעזרת השם נבלו להמשיך. אתם מזגים את הכוס החמישית אחרי הלב? כוס כמו שבסוף כי יש כאלה שאני יודע שעושים את זה בסוף ה... יש כוס תאישית בדיקת המזון? כן. יש מנהגים, יש עוד שלפני העלול ואחרי בדיקת המזון מוזגים את הכוס חמישית, לא נוגעים במזון בצד שפותחים את הדלת לאליהו הנביא. טוב, במנהג אני רק אסביר שוב. יש מקור, הוא שאל אם הוא מתערב בעמידה, באמת המקור של הרב בעמידה דווקא פה במשך חושבים שם תתערב בעתו משפוך את היער ומולה, אז אם אפשר לומר את היער ובישיבו אותו דווקא בישיבו ולא בעמידה. כן, אז רק נגיד, לגבי ברכה, ברכת המזון, זה כל השנה ובדרך בליל הסדר, ברכה זה מלשון המילה להבריך, נכון? מה זה להבריך? הבריך זה לוקחים, נכון, ענק של עץ, מחברים אותו לאדמה וצומח עץ חדש. זאת אומרת, הרעיון זה לקחת את כל הקדושה, אתם יודעים, שרכשנו בליל הסדר, ולהבריך אותה, ולחבר אותה לכל החיים שלנו. וזה לגבי ברכת המזון, זה נושא ארוך, ברכת המזון זה בעצם ההיסטוריה של עם ישראל, משה רבנו תיקן ברכת הזן, ישוע בנו תיקן ברכת הארץ, דוד ושלמה ברכת בוני ירושלים, חז"ל תקנו את עתו והמטיב להרוגי ביתר, ובסוף אנחנו מסיימים שם עם מגדול ישועות מלכו, הוא הופך את זה למשכו, אתם יודעים, בליל הסדר ככה אדם אמור להרגיש. הוא מסיים את זה, ודרך ברכת המזון, והמילים הללו מקבלות את ההברכה, את החיבור, וכאמור, יש כאלה שנוהגים למזוג, לא לשתות, למזוג כוס חמישית, למרות שאנחנו פה עכשיו עדיין רק בכוס שתינו, כוס שלישית של ברכת המזון, אבל יש כאלה שנוהגים למזוג כוס של אליהו הנביא, יש כאלה שנוהגים לפתוח את הדלת, כן, ולהגיד שפוך חמתך על הגויים, וכל כך קהילות אשכנז, יש... כן, מההתחלה. אנחנו פותחים בכל דרכים, אתם לא יכולים, פותחים את הדלת, כדי שאני מרמזיקים, אבל שכל יוצא באמת
מי שיוצא ייכנס ואוכל. שוב, פה כנראה אשכנזים לא רוצים שאנשים ייכנסו אליהם בהתחלה, אז הם סוגרים את הדלת. רק בסוף שיש פה אליהו נביא, שאין כבר אוכל שיבוא. אה? בדיוק, גם אין כך מה לאכול. יש פה כמה בעיות, לא נכנסנו לנקודה הזאת, זה שולחן ארוך, אבל בסדר. לענייננו, הרעיון הוא מה זה הכוס של אליהו נביא, רק שתבינו. שוב, מה זה ליל הסדר אמנו? ליל הסדר זה הלילה שבו אנחנו מתעלים. יש כוח בעם ישראל, אליהו הנביא זכור לטוב, בסדר? שהוא מחבר בין הדורות, נכון? משיב לב אבות על בנים ולב בנים על אבותם. זה הכוח העתידי, תשבי, נכון? זה גם כינוי של אליהו הנביא, תשבי, תרד קושיות ובעיות. אנחנו פותחים את הדלת לאליהו הנביא, אנחנו מוזגים כוס אליהו הנביא, אנחנו בעצם רוצים להגיד, הכוס הזו, אנחנו לא שותים אותה עכשיו. זה כוס של העתיד. שאליהו הנביא יבוא ויגל אותנו ויחבר וסיף, אנחנו נזכה בשר לנו בשורות טובות, ישועות ונחמות. לגבי העלל, כן, אז זה כבר הסביר לגבי העלל, ואנחנו לא נקרא את זה כמובן, אבל זה העלל שאנחנו גם מוהגים לומר בראש חודש. הרעיון הכלי, כמו שאמר הרב, זה שמחה גדולה, כן, יש בחלק מהגדות שכתוב שם, שיגיד אדם את העלל בשמחה עצומה. ככה, ואפשר בגדה של הרב קור, ככה הוא כותב את זה. למה? שוב, אנחנו נמצאים פה בסוף הלילה. תראה, עברנו הלילה הזה כל כך הרבה דברים. התחלנו, מקדש, אורחץ, קרפה, יחץ, ירד, מרור, קורא, שולחן, עורך, צפון, ברך, הלל. מה זה הלל? הלל זה שירה. שיר מעבר למילים. אתם יודעים, יש מילים שזה שכל, וזה דברים פצובים וזה. יש מצב בחיים שאדם, וכך אדם לא להרגיש בסוף ליל הסדר, שהוא הלל. מודה לקדוש ברוך הוא, ברוך השם, הללויה, מודו להשם כי טוב כולם חסדו, אנא השם מצליח ענה, מה השיב השם כותב מולי עליי, כי אני יודע זה קשה, סוף ליל הסדר, שוב אלה שעכשיו שומעים את השיעור ואלה שישמעו אתכם זה בהקלטה, עשו זה לפני, ואפילו אנחנו כבר מותשים פה לקראת הסוף, ליל הסדר רגיל שכבר זה השעה לפני חצות, כן, כי אנחנו אפיקומן צריכים לאכול לפני חצות, אבל עדיין אנחנו כבר עייפים וכו'. חשוב, לא מה שנקרא, לא להישבר. העלל עכשיו זה לכוון במילים ולשמוח שמחה גדולה, ואז אנחנו מגיעים אל הסימן האחרון של ליל הסדר, נרצח. עוד לפני הסימן האחרון, אנחנו נראה שאת הכוס האחרונה, גם מי שמכיר לשתות מלאגמן, שבקשה לשתות את המים, יקבל בכוס המביעית לשתות שיעור מלא 81 סיסי לפחות, כדי שיתחיון בברכה האחרונה. אנחנו מברכים לאחר הכוס המביעית, מברכים בברכה האחרונה, אף מי ששתה מים כשיעור בברכה האחרונה יכול לברך אם שופה מלא לבנה ונצא בחובת כוס המביעית ולא יצא בחובת בברכה האחרונה. אחרי כדאי להשתבל לברך מי שלא שתה יצא בחובת הרבה הקושה לברך לברך בברכה האחרונה. נרצה, לא מכירים לחוק נרצה. זה סליחה, נרצה זה חסם נרצה לסיגן הזמר, בעצם פה נועדים לא עולם של שמי ללילה, יש מנהיגים שנעבים לשאול דרות פתוחות, יש לה פופר סוגה בסדרות, האם צריך דווקא לשאול במרדים בלילה קרוב, או לשאול לשאול בחוץ, כי נפלה במרדיקים, אבל תופס, זה סוגיות שאפשר לדון עליהם בזמן הארוחה, ועכשיו נרצה בחזון. כן חברים, אז הנה הגענו לנרצה. יש בחלק מהאגדות כתוב שם נוסח כזה: אם עשית עד כה רצה אלוהים את מעשיך. זאת אומרת, אם הגעת עד לפה הקדוש ברוך הוא רוצה אותך. אתם ניסו למילה נרצה זה לשון נפעל. אנחנו רצועים על הקדושה, ועם כל השנה כולה אנחנו רוטפים אחרי הקדושה, אנחנו לא תמיד מגיעים. עכשיו אנחנו ניסעים על גלי הקדושה. רצה אלוהים את מעשיך, חסל סידור פסח כהלכתו, ככל משפטו וחוקתו. שרים, הרבה בתים שרים לשנה הבאה בירושלים הבנויה. שוב, הרעיון הוא לא רק ברמה הפיזית, יכול שאנחנו רוצים את ליל הסדר בירושלים וברוך השם היא בנויה, אבל הרעיון לשנה בירושלים הבנויה, הלילה הזה הוא רק מכין אותנו לקראת היום שלום, השלמות העתידית של בעזרת השם תלך ותופיע. וכאן נהגו רבים רבים בעם ישראל להגיד כל מיני פיוטים ומזמורים ש... לא, תקף נגיע לפני שיר השירים, שנייה תקף נגיע לשיר השירים, שנייה לפני מדבר על כל האחד גדיה והאחד מי יודע, שנהגו לומר שירים וכל אדם הפיוטים שלה. עכשיו, מה בדרך כלל מסבירים את זה? שזה בא לעורר את הילדים, בסדר? אז עושים כזה כל מיני שירים כאלה קליטים ומצחיקים. חלילה, זאת אומרת, מה חלילה? זה גם סיבה, אבל לא זה. אתם יודעים, כל מה שהתקבל בעם ישראל זה לא עכשיו משחק כזה, אחד מי יודע, שתיים מי יודע, יש לכל פיוט כזה, שוב אין לנו עכשיו את היכולת והזמן לעבור, אבל לכל פיוט יש
כל מילים כאלה קדושות שהתקבלו בעם ישראל יש מאחוריהם רעיונות עמוקים. אחד מיודעי האדם זה תורת המספרים ותורת הקבלה, 1-13 כמו 13 מידות הרחמים, יש לזה כל אחד את התפקיד שלו. האבות זה שלושת האבות שהם מחברים, מספר 3 שמחבר במציאות, 4 אמהות שהן מולידות את עם ישראל לארבע רוחות השמיים, וכן על זה הדרך. ואפילו הפיוט שהפך להיות הסימן ניכר של ליל הסדר, אולי נשאיר את זה ככה לסיום, חד גדיה, כן, אז תמיד מבינים מה זה חד גדיה. חד גדיה כרגע כזה לילדים משחק כזה, זה אכל את זה, זה אכל את זה, זה אכל את זה. גם פה חברים, תנו קרדיט מה שנקרא לחז"ל, זה אגב פיוטים שרובם לא ברור מי כתב אותם, אבל זה פיוטים לפעמים מלפני 1,000 או 1,500 שנים. חד גדיה, חד מי יודע, זה פיוטים קדומים, מה זה? מופיעים בגלות הזאת, זה דברים ששורשם בימים מאוד מאוד קדומים. אז רק לדוגמה חד גדיה, כמיד זה כדוגמה שתבינו, חד גדיה, אחד ההסברים העמוקים של חד גדיה זה שגדי, שמשם זה מתחיל, זה ביטוי לתמימות, נכון? גדי משהו תמים שקנה בביתו זוזה, מגיע חתול וטורף אותו. חתול זה ערמוניות, כאילו יש פה איזה שלב של התפתחות של ה... בן אדם, בהתחלה בן אדם הוא כזה תמים, אחרי זה הוא מתחיל לפתח הרמוניות, אחרי זה מגיע הכלב, כן, שזה משהו כזה של חוצפה, כלבי חציפי, שהוא מהנער מתבגר, אחרי זה יש מקל, מה שנקרא, שמכניס אותו לתלם, אחרי זה מגיע אש, שזה ההתלהבות הרגשית שככה שורפת את זה, ואז מגיעים המים, כלומר שטף החיים שמחבר את הבן אדם, ואז מגיע השור, זה העוצמה, זה הניהול של העוצמות של החיים שלוקחות לכאורה את המים של הבן אדם, ככה יוצרות לו, צריכה, יש קודם את ה... את האש שמחבה, איפה אמרת את האש, נכון? האש ששורף את המקל, ואז מגיע המים שמחבים את האש, כאילו האדם כזה נכנס לעמדה כזו שמחבים אותו, ואז יש את השור, התמודדות עם כל הקשיים, ואז מגיע השוחט, שזה כאילו הבן אדם, השכל האנושי שמצליח לנצח, ואז מגיע מלאך המוות והורג את השוחד. אז זה נראה שהכל מיואש, כל תהליך החיים, כל השרשרת שלנו, הכל מוביל לקראת מוות, ואז בסוף מגיע הקדוש ברוך הוא. כל מה שקורה בחיים של האדם, כל מה שקורה בחיים של עם ישראל, כל מה שקורה בהיסטוריה, זה הכל תהליכים שהקדוש ברוך הוא מוביל בעולם, וזה המסר שצריך להבין בליל הסדר. אני רק איתן מילים השיר השירים וזה, ואז נשיר חד גדיה לסיום. זה יהיה, בסדר, נעמוד, תעמדו לזה, אתם זוכרים את המילים, יש לכם אגדות? מצוין, אבל אנחנו נשיר חד גדיה, אבל רק נשיר השירים, זה בדיוק הזמן לשיר שיר השירים, מבינים? איזה זמן יותר טוב יכול להיות בסוף ליל הסדר, אחרי שבן אדם הגיע לכאלה מדרגות עליונות וקדושות, שיר השירים, אהבה בין הקדוש ברוך הוא לעם ישראל. אני אוסיף שיש גם כאלה שנהגו, ומנהג שאני יודע שהוא נשמע לו פשוט, אבל מי שיעשה את זה אשרה וטוב לו, להישאר ערים כל הלילה. להישאר ערים כל הלילה, מכיר את זה? יש את זה, יש כמה גדולי ישראל שנהגו לעשות את זה, שבליל הסדר, אתם יודעים, זה לילה ששערי השמיים נפתחים, כל לילה פה, כל דקה בלילה הזו, אסור להחמיץ אותה. זה גם לא כזה נורא, תחשבו, הם מסיימים ליל הסדר, אחרי שהם מסיימים את הלילה ומנקים ומפנים את השולחן, 2 בלילה, יש לנו מתי ותיקים, אנחנו איצו, שעון קיץ, נשארים כמה שעות, לומדים תורה כל הלילה, שיר השם, דברים כאלה, מי שיעשה את זה אשרה וטוב לו, מי שבכל זאת לישון, כמו שאמר הרב, לא צריך, הוא אומר קריאת שמע, מפין וזה, אבל הוא לא אומר את המזמורים. יש מזמורים, נכון, שרואים תמיד בקריאת שמע, לא צריך להגיד. למה? כי זה לילה משומר מן המזיקים. כל הלילה, לילה זה זמן אפלה, זמן של פחדים, הלילה הזה אנחנו בני חורין. ככה יהודי מסיים את הלילה הזה. שזה עשינו את כל ה... כמה אנחנו בסדר הזה? גם הזמן. השנייה, מחילה, צריך לשאול משהו? לא, מחילה. קריאת שמע והמפיל, קריאת שמע והמפיל בזה. כמה זמן הזימור עכשיו? כמעט שעתיים. זהו, השעתיים האלה זה באמת מה שאמרנו, רק יבש לפני רטוב, כן, והפרומו. הלילה הזה אסור להחמיץ אותו, חברים. זה משהו שצריך להתכונן עליו מכל הבחינות, הלכתית, טכנית, בעיקר נפשית ורוחנית. בסוף הלילה הזה אתם אמורים להיות, ראיתם, במדרגת הקדושה של מסירת ישרים. מי שבסוף הלילה הזה לא נהיה נביא, אז הוא כנראה לא...
משהו יתפקש בדרך. אז בבקשה, להכווין, ובעזר השם, הלילה הזה, שיהיה לנו השנה, ומתוך כך כל שנה, יהיה לנו בשורות טובות, ישועות ונחמות, לשנה הבאה ושנה בנויה. אני מציע שנעשה אחד גדיה, אולי רק את הבית האחרון, כן, הרב ססי, שני רק רבה, נעשה אחרי זה אחד גדיה, בית האחרון, ולשנה הבאה בירושלים הבנויה, ובזה נסיים, הרב ססי. שיר השירים, ושירים ונעמו, ולמס כמות נחלחו, כל מי שעושה זיוון עבים באותה שנה, לכם כולם השירים ונשארות עבוד באותו לילה, כי היא זמן גדולה, המון המון זמנות ונחלחו, ולכן כדאי נראה אותו, ולכן אומר שהרביך אמר, שהזמנה הכי טובה, בסוף יום הסדר, לא תאמינו, פשוט לקרוא שיר שמה בזמן, להגיע לתפילה במקום בזמן, להספיק את העלה לך כך את התפילה כמו שצריך, והזמנה הכי טובה להמשך כל הברכות, לדבר עם הוא תקום בזמן למחרת בבוקר, ותאמר שיר שמה בזמנו. חד גדיה, חד גדיה, חד גדיה, חד גדיה, ואתה הקדוש ברוך הוא שלח למלאך המוות ושחט ושוחט ושחט למלאך וקיבה למורה ושרעת לחוצה ואישה לכלבה ונשלח לשומרה ואכלה לגדל ובבינה בא ביטרי זוזרי חד גדיה עליך גדיה גדיה עליך בסום המחירים גדיה ירושלים לשנה הבאה ירושלים הבנויה לשנה הבאה ירושלים לשנה הבאה ירושלים הבנויה הבאה בירושלים בירושלים הבנויה שנה הבאה בירושלים בירושלים הבנויה בעזרת השם תזכו לשנים טובות, ארוכות ונעימות, בעזרת השם.